אני אפרת, אני מנהלת הפעילות של הפרויקט, של פרויקט בן יהודה, ואנחנו מאוד מאוד שמחים ומתכבדים לארח הערב את רועי, הסופר, המתרגם, מחזאי הבית של תיאטרון גשר, רועי חן. אני כמובן אציג אותך בכמה מילים. רועי הוא חתן פרס עגנון לאומנות הסיפור לשנת 2023, פרס רוזנבלום לאומנויות הבמה לשנת 2022, פרס היצירה לסופרים עבריים על שם לוי אשכול לשנת 2022 גם כן, פרס שר התרבות על שם יצחק נבון לשנת 2017. הוא פרסם כמה ספרים, נזכיר את נשמות שיצא ב-2020 ואת רעש גדול שיצא ב-2023, שניהם יצאו בהוצאת כתר שזיכו אותך בפרס עגנון, והם גם מתורגמים לשפות אחרות, רעש גדול לאיטלקית ולרוסית ונשמות לאנגלית. רועי תרגם ואיבד מחזות רבים מאנגלית, רוסית וצרפתית, ביניהם אפשר להזכיר את גן הדובדבנים, דון ג'ואן, אנטיגונה, שחף, פועדו ועוד. מאז שנת 2007 משמש כאמור כמחזאי הבית של תיאטרון גשר. בין מחזותיו והעיבודים שיצר לתיאטרון אפשר למנות את מי כמוני, המשתמט, במנהרה, הרצל אמר, מסעות אודיסאוס, פועדוב ו... האבות והאימהות שעליו זכה לעבוד עם הסופר המנוח מאיר שלו, מחזה שבוודאי תסכים אותו הערב. מחזותיו מוצגים ברחבי העולם, בימים אלה בהמבורג, מילאנו ובוסטון. רועי גם מלמד ומוצא במסגרות שונות על תרגום, כתיבה, תיאטרון, כל מה שביניהם. ולרגל תחרות הכתיבה של הפרויקט ביקשנו ממנו לדבר על תהליכי הכתיבה שלו, והוא בחר להתייחס לנושא התחרות ולשוחח על כתיבה בהשראת יצירות קלאסיות. למי שנמצא או נמצאת כאן אולי מבלי ששמעתם על תחרות הכתיבה של פרויקט בן יהודה, הקול הקורא לתחרות פתוח עד לסוף יולי, אנחנו תכף נצרף כאן קישור בצ'אט עם כל הפרטים. בגדול אני אגיד שהתחרות שלנו, שנתמכת על ידי מרכז ספיר לתרבות וחינוך יהודי, פתוחה לקהל הרחב, במסגרתה אנחנו מזמינים כותבות וכותבים לשלוח לנו יצירת מקור שמתכתבת עם יצירה אחרת שזמינה לקריאה במאגר הפרויקט. כלומר, כזו שמקיימת איזשהו קשר מהותי עימה, יכול להיות ביקורתי או מרחיב, סגנוני, נושאי וכולי. אז קצת על המבנה של המפגש הזה, קודם רועי, הבמה תהיה לרשותך, רועי ישוחח בערך כ-40 דקות, ואז אנחנו נפתח את הדיון לאיזו שיחה איתו. טכנית, אני מבקשת דבר ראשון למי שעדיין לא במיוט, לסגור מיקרופונים ולהקפיד על זה כרגע. והדבר השני, הנחמד אם תפתחו מצלמות שנראה מי כאן ושרועי איש תיאטרון יוכל לחוש מה טוב יותר את הקהל. אם יש כאן כאלה מביניכם שמתכננים לשלוח יצירות לתחרות ויש לכם כל מיני שאלות על כללי הגשה, טופס הרישום וכולי, דברים כאלה, אנחנו נוכל להישאר כאן בסוף ולהקדיש לכך כמה דקות בסיום השיחה עם רועי. זהו. רועי, אני בעצם אעביר אליך את רשות הדיבור, ואני אספר שבאתר שלך, בסוף הביוגרפיה הקצרה, החלק הזה על אודות, אחרי הפרטים הרשמיים יותר, אתה חותם בכמה משפטים ואתה מעיד על עצמך שאתה, אני מצטטת אותך, קורא ספרים חילוניים בלהט דתי. אז אולי נדבר על הלהט הזה ואיך הוא מצית את דמיונך ואת היצירה שלך. אז הבמה שלך. תודה רבה אפרת, תודה רבה שהזמנת אותי, ותודה רבה לפרויקט בן יהודה, שזה אתר לדעתי מהחשובים שקיימים בשפה העברית, אוצר גדול של ספרות עברית שאפשר למצוא אונליין בחינם, שזה דבר מאוד משמעותי, ואולי אחת הדרכים היחידות שלנו להתכתב עם, כאילו לקבל מכתבים מהסופרים הגדולים שלנו, שקצת קשה למצוא בחנויות ספרים רגילות. ולכן זה אוצר גדול מאוד, ואני חושב שכל אדם כותב וצריך לקוות ולהתפלל ליום מסוים שהוא גם יהיה פנוי בחינם לקוראים. אם לא שומעים אותי או משהו כזה, זה הרגע לדייק, כן? אפרת, הכל בסדר? הכל בסדר. אני רואה שמישהו כותב שלא מצליחים לשמוע. אוקיי, אז נתחיל ממש מיד. אני אספר שלא מזמן הזמינו ממני סיפור בהשראת. באיטליה יש פסטיבל, עורכים פסטיבל לאלזה מורנטה ולספר אלה תולדות, וביקשו מעשרה סופרים מהעולם לכתוב סיפור בהשראת אלה תולדות של אלזה מורנטה. חייב להגיד שכשהגיעה אליי ההצעה הזאת לא שמחתי במיוחד. איך שיש לי כוח עכשיו לכתוב סיפור בהשראת, כאילו איך אפשר בכוח לקבל השראה? זאת אומרת, או שיש לך השראה או שאין לך השראה, מה עכשיו יגידו לי בהשראה, אז תהיה לי השראה.
אבל אז ממש ככה, בעודי מתנגד ומתקומם להצעה הזאת, הבנתי שלפעמים הזמנות מהסוג הזה זה תירוץ מעולה. אנחנו כל הזמן מחפשים תירוצים ככותבים, לכתוב. אנחנו יודעים כולנו שהדדליין זה הלייפליין, וכשאתה חייב למישהו, אז אני חושב שאת רוב הדברים שכתבתי בחיים שלי, כתבתי מאי נעימות. פשוט כי תיאטרון גשר כבר ביקשו, וכבר אמרו, וכבר, אז כבר יש משהו, אז אני כבר צריך לכתוב, עכשיו הצגת ילדים, וכבר מכרו כרטיסים. לא נעים, אז נכתוב, אין מה לעשות, נו, מה לעשות, לא נעים. ולכן, גם פה אמרתי, טוב, מבקשים ורוצים גם להסיע אותי לרומא, אם אתם מתעקשים שאני אסע לרומא ואקרא תחת כיפת השמיים, עם עוד 9 סופרים מכל העולם, מול איזה 1,500 איש, אני מספר על זה קצת, כי יש לי איזו תחושה שירצחו אותי באירוע הזה, אבל אני נותן איזו הקדמה קטנה, כן? בכל זאת, נראה לי שההבטחה שם לא זה. לענייננו, פתחתי שוב את הרומן הנהדר, אלה תולדות של אלזה מורנטה, שקראתי לשמחתי, ואני מכיר אותו. הוא באמת ספר יפהפה, שיש בו איזה מין תמה שאיך שנזכרתי בה, הבנתי שהיא בוקס לפנים בעצם בימים אלה. זאת אישה יהודייה, עידה, ענייה, פשוטה, מרומא, שנאנסת על ידי קצין גרמני במהלך מלחמת העולם השנייה, נכנסת להיריון כתוצאה מהאונס הזה, ומחליטה בהחלטה די מפתיעה ולא שגרתית להוליד את הילד, לשמור על הילד, ללדת, וגם לגדל אותו. והיא והילד הקטנטן הזה, האוזפה, האלה הופכים להיות הגיבורים של הרומן הזה. אמרתי לעצמי, תראה איך כל תקופה מסובבת יצירה באיזו דרך חדשה ואחרת. כמובן, עלו לי מיליון פרללים מזעזעים וקשים, ומלחמה ואונס, ולשמור על הילד, כל מיני דברים, ממש. פתאום הספר הדהד לי מחדש לחלוטין, אבל זה עדיין לא אומר שהיה לי רעיון לכתוב סיפור. זאת אומרת, ספר מצוין, וכל הכבוד, והנה עוד הוכחה למה זה קלאסיקה, שאפשר לקרוא אותה כל תקופה מחדש. ואיך זה עוזר לי לכתוב את הסיפור שאני צריך להגיש עכשיו בזמן מסוים ובדדליין כי צריך ללכת, ולמה אני צריך את זה? אני כותב בשביל לנסוע לרומא? לא, אני רק כותב כדי לשפוך את דם ליבי. כל התחרויות האלה תמיד נורא מרגיזות. מה עכשיו, 5,000 שקל להתפרסם בסיפור הטוב ביותר בהארץ, או שיתלו אותי באיזה רחוב, כאילו, כל מיני דברים כאלה ש... אבל אנחנו כולנו כותבים כי אנחנו לא יכולים שלא לכתוב. אנחנו כותבים כי אנחנו רוצים לכתוב. וזה פשוט הכל תירוצים. וזה תירוצים מצוינים. התחרויות האלה, אני מתכוון. זה בעצם אדם בצד השני של הקו. אנחנו כל הזמן מצלצלים, פשוט בדרך כלל אין שם מישהו, ופתאום יש שם מישהו. והמישהו הזה אומר לך, תכתוב. והתחלתי לכתוב, והדרך היחידה לכתוב טוב היא כמובן לכתוב גרוע. ואז כתבתי איזה דראפט גרוע. והסתכלתי עליו ואמרתי, זה באמת, זה נוראי, באמת, מה זה הדבר הזה? את מי מביאים פה לעבוד? והתחלתי לערוך את זה. ואז ביום למחרת שוב חזרתי בתור עוד עיניים אורחות, ואז אמרתי, את מי מביאים פה לערוך? באמת, זה יום ונורא. וככה מיום ליום הדראפט הלך והשתפר. בהתחלה לא ידעתי אם אני עושה הומאז' פתוח. זאת אומרת, אם יבינו קוראי הסיפור, ואחר כך חשבתי, האם אני רב עם הרומן, האם אני משלים את הרומן, אני מתווכח איתו, אני מוסיף עליו, אני לוקח אותו לזמן שלי. והתחלתי לכתוב סיפור שפשוט רציתי לכתוב. שלי, שלא קשור לרומן הזה. ואמרתי לעצמי, או שיצא לי פשוט סיפור, ואז אני אגיד לתחרות, שמרו חבר'ה, סני, לא הלך לי. אבל יהיה לי סיפור. או שאיכשהו זה יגיע. וזה הגיע, אני לא אעריך יותר מזה, אבל אני כן אגיד את הרעיון עצמו בשורה. גיבור, טס במטוס, באירוע ברומא, שבו קוראים סיפור הומאז' לאלזה מורנטה, זה הגיבור. והוא מת לשבת לבד בשורה האחרונה, בלואו קוסט הזה שהוא קנה במטוס, אבל נתקעים לידו איזה אימא ענייה והבן המכוער והמתונף שלה. והם יושבים לידו ומציקים לו קצת. הילד מציק, אוכל לו את האוכל, בועט לו בכיסא, ולא נרדם גם. והאימא בחרדות אימים מטיסה, כי היא לא כל כך הרבה טסה. ולאט לאט, תוך כל הדבר הזה הוא מתחבר אליהם, ואלה הדמויות המרכזיות של, של, של אלזה רומנטה, ומורנטה שאני פוגש, ונוצר שם איזה חיבור שגם אומר איזה משהו פשוט עליי ובשבילי והיום. אז זה סיפורון קטן. אני מתחיל, אני רץ, מה שנקרא, כי אין לנו המון זמן, על הדוגמאות של יצירות שנכתבו בעקבות יצירות, ואני מתחיל באמת עם
המחזה שמאיר שלו כתב במיוחד לתיאטרון גשר, האבות והאימהות. הצלחתי לשכנע אותו מאיזושהי צורה, בגלל שהיינו מיודדים, לכתוב מחזה. הוא קצת רצה, אבל קצת גם פחד. והנה עוד איזה משהו בהזמנה, אמרתי לו, תכתוב מחזה. יכול להיות שאולי אם לא היה בן אדם בצד השני של הקו, שזה במקרה הייתי אני, אולי הוא לא היה כותב אותו, אבל הוא התחיל לכתוב אותו. והוא אמר לי, יש לי איזה מין רעיון קטן, שכל המחזה מתרחש במערת המכפלה, עם האבות והאימהות, וכולם הרי שם, חוץ מרחל, שלא קבורה שם. ויעקב קם אחרי שינה של אלפי שנים, והוא כמה משתוקק להגיע אל רחל אהובתו. ואיך שהוא קם, אז הוא מאיר בטעות גם את לאה, שהיא פחות רוצה שהוא ילך לרחל, עדיין. ואחרי לאה מתעוררים גם כל שאר החבר'ה, ומתחיל המסיבה הישראלית, קלאסית, שבה המשפחה מתחילה לחנוק אותך, ומצד אחד האהבה, מצד שני המשפחה. אני רוצה לקרוא איתכם סצנה קטנטנה, מאוד יפה, שבה מאיר שלו, כמו מה שהוא עושה בכל המחזה הזה, כותב וריאציות שלו על יצירות מוכרות, במקרה הזה על סיפורי האבות, ובמקרה של הסצנה הספציפית הזאת, על ברית בין הבתרים. אתם לא צריכים לזכור את זה אפילו. אבל הנה אני חולק את זה איתכם. אני מקווה שאתם רואים. אני אנסה איכשהו לצמצם את כל מה שמפריע. רק תגידו לי אם רואים טוב או אם בסדר. נהדר. יופי. אז אנחנו עם אברהם, זה מאמצע המחזה. ואברהם יושב עם כל החבר'ה, כולם כבר התעוררו מהקברים שלהם, אנחנו נמצאים במערת המכפלה למטה, לא איפה שאנשים מתפללים, אלא ממש איפה שהקברים, שאותם לא רואים כשנכנסים לשם. והנה אברהם, מספר לך המשפחה, ואני קורא. אני סיפרתי לך פעם איך עמדתי שם עם אבן צור ביד אחת ועם ה... ביד השנייה, מספר כמובן על הברית מילה, כן? כולם, כן, כן, אבא, כן, סיפרת, סיפרת, אף אחד לא רוצה לשמוע על הסיפור של הברית מילה שוב. אברהם, אני סיפרתי לכם איך פעם אלוהים אמר לי, קח את בנך, את יחידך, אשר... סיפרת, סבא, סיפרת, סיפרת. אני סיפרתי לכם פעם איך אלוהים אמר לי לקחת, כל הגברים מדקלמים יחד איתו, עגלה משולשת ועז משולשת ועיל משולש ותור. אברהם ממשיך, השאר משתתקים. לוותר כל אחד לשני חצאים, לשבת בין הבתרים, ובתוך האטליז הזה, הוא הבטיח לי את הארץ הזאת. יעקב, מאיפה עד איפה? נעלמת אברהם. לנו? סליחה? אני פה? אני כאן? כן. רגע, נעלמתי לכולם? אנחנו שומעים אותך, שומעים אותך. שומעת אותי? שומעים אותך טוב. אוקיי. אז אני קצת אחורה, אברהם מספר את ברית בין הבתרים, הוא אומר, אלוהים ביקש ממני לוותר כל אחד לשני חצאים, לשבת בין הבתרים, ובתוך האטליז הזה הוא הבטיח לי את הארץ הזאת. יעקב, מאיפה עד איפה? אברהם, מה? כל המשפחה, מאיפה עד איפה? מאיפה עד איפה, אברהם? אבא, מאיפה עד איפה? אברהם, כל המרחב שאני יכול לראות. יעקב, אז מאיפה עד איפה ראית? מדברים פה על גבולות הארץ, כן? זה כאילו נושא משמעותי. אברהם, זה היה לילה, חושך, דם, חתיכות בשר וציפורים שעטו על הפגרים. יעקב, אז לא ראית כלום. אברהם, לא ראיתי כלום. יצחק, ואותי, הוא אמר לך לוותר גם אותי או רק לשחוט? הוא תמיד מנג'ס על זה שעשו לו את הברית מילה, והוא נורא מתבכיין על זה. אני עוצר פה, אבל הנה טייק אוף של יצירה בעקבות יצירה. כשמאיר שלו לוקח את אחד מהרגעים המכוננים של, של האבות שלנו, כן? כשאלוהים בברית בין הבתרים מבטיח לאברהם את הארץ מפה ועד פה, ועכשיו שואלים אנחנו ב-2024, מה זה אומר מפה ועד פה? מאיפה עד איפה? כל הארץ המובטחת הזאת, כי זה חשוב לנו ואנחנו יודעים כבר למה. ולכן יצירה בעקבות יצירה בעיניי היא דבר לא רק מבורך, אלא ככה מייצרים תרבות. גם שייקספיר כתב יצירות בעקבות יצירות, כן? כולנו יודעים שהוא לא המציא את רומאו ויוליה, וגם המלט נכתב לפניו. ועכשיו זה תלוי מי כותב. הסיפורים יש המון, ואותן עלילות נכתבות שוב ושוב. וההבדל הוא מי כותב, מי ולמי ומתי, כי זה מה שמשפיע.
את הסיפור המקורי שלך, כתבו אנשים מסוימים, לאנשים מסוימים, והנה בא אותו מאיר שלו ומשנה גם את הזווית מצלמה, גם את הז'אנר, הופך את זה למחזה, ובעיקר הוא מתייחס לנמענים הקיימים היום אל מולו. וככה יצירה, בהשראת יצירה, זוכה למעמד משלה, כלומר יצירה, בפני עצמה. ועם זאת היא מתחרזת, אבל בזה שהיא מתחרזת, היא גם מייצרת איזה קו. ובזה שהיא מייצרת איזה קו, היא מייצרת את מה שאני בכל אופן קורא לו תרבות. כשהתאהבתי בספרות הקלאסית של אירופה, וניסיתי ללמוד שפות כדי לקרוא אותה במקור, והתחלתי לתרגם מרוסית, או מצרפתית, או קצת מאיטלקית עכשיו, בעצם אחד הדברים שהכי הקסימו אותי זה שיש המון התייחסויות פנים ספרותיות. זאת אומרת, אם ניקח את הספרות הרוסית, אז פושקין נתן לגוגול את הרעיון לרוויזור, וגוגול נתן לדוסטויבסקי את הרעיון לרומן הראשון שלו, אנשים עלובים. וחרמס, היוצר האבסורדי משנות ה-40, מתייחס לדוסטויבסקי, והם מעבירים את הלפיד אחד לשני, ובכך מייצרים לא רק תרבות גדולה, אלא גם קבוצת התייחסות כזאת שהיא יכולה לעמוד מול המון דברים, אפילו מול השלטון. למשל, הספרות הרוסית מאז ומעולם הייתה מין צבא אנטי-שלטוני קטן, או גדול אפילו, שעמד אל מול השלטון ועומד גם היום, אל מול פוטין, כמו שהם עמדו בזמנו אל מול סטלין. והכוח שלהם קשור לזה שהחברים בקבוצה הזאת הם לא רק הסופרים החיים, אלא הם גם הסופרים המתים, המתים חיים, שמוחזקים ומונשמים ומקבלים חיים ודם על ידי הסופרים הקיימים. אני לא חושב שאני סתם בהלקאה עצמית אם אני אגיד שאצלנו בארץ אנחנו כאילו, היהודים הם מומחי ההווה, הם באמת שוהי ההווה המוחלטים. הם מצד אחד כאילו עם הנצח ועם העבר וספר הספרים, מצד שני אנחנו ממש כל הזמן חותרים כאילו להעלים קצת את העבר שלנו, גם ממבוכה, כי פעם היינו גלותיים והיום אנחנו צברים חזקים, וגם מהרבה סיבות, כי דיברנו בכמה שפות ובכמה ניבים וכמה לשונות, וכי היינו בכל מיני ארצות, ובכל אופן אנחנו מתקשים לקיים איזה רצף היסטורי בהיר, ובגלל זה אנחנו מתקשים בהרבה דברים אחרים גם, אגב, לדעתי, אנחנו זקוקים לאיזה רצף היסטורי תרבותי בכל אופן, זה יכול היה לסייע לנו בהרבה תחומים. אני עובר מיד ליצירה הבאה. החלטתי יום אחד, הצעתי ליבגני אריה, שאיתו עבדתי 15 שנה בתיאטרון גשר, לעשות את הדיבוק. הוא פתח את המחזה של אנסקי ברוסית, כלומר במקור, ואני פתחתי את זה גם כן, כי אנסקי כתב את זה ברוסית, ואחר כך תרגמו את זה ליידיש, והעלו את זה בווילנר טרופה, בוורשה. הוא מת ממש 30 יום לדעתי לפני הפרימיירה, ולא זכה לראות את זה. ואז ביאליק תרגם את זה לעברית, שנה כל רגע בעיקרון, לא חיבב את המחזה הזה בשום צורה, אבל עשה את זה, ועשה את זה כמובן כדרכו לא רע בכלל, מכיוון ששוב, זה תלוי מי. ואז הבימה הגיעו עם זה לארץ, שיחקו את זה 1,000 פעם, רובינה שיחקה את התפקיד של לאה עד שהיא הייתה בת, אני לא יודע, 60 לדעתי או משהו כזה, ולאה הקלה הצעירה. ואחר כך זה עלה בעוד המון ורסיות, כולל תיאטרון בובות, כולל אופרה ביידיש, כולל סרט מצויר, כולל השפיע על כל מיני סרטי אימה, וכולי וכולי וכולי. והנה אני העליתי את השם הזה, כי הרבה זמן לדעתי לא העלו את זה אז, וחשבתי שאני רוצה לחזור לאגדה היהודית המרהיבה הזאת, שאנסקי בעצם מצא כשהוא היה חלק ממשלחת יהודית כזאת באוקראינה, בשטייטלים, אסף, ליקט סיפורים וחומרים, בלי לדעת שעוד דקה תפרוץ המהפכה הרוסית, ועוד דקה תפרוץ מלחמת העולם הראשונה, ושום דבר מהשטייטלים האלה לא יישאר. אז כשהצעתי את זה, פתחנו את המחזה המקורי, והסתכלנו עליו, והגענו למסקנה משותפת, שכמו שהמחזה כתוב כרגע, אין שום עניין לנו, באופן אישי, אין לנו עניין להעלות אותו ככה. לעומת זאת, אותי ריתקה הדמות של לאלה. אמרתי, מה זה הקלה הזאת, שעומדת מתחת חופה, וצועקת בקול של גבר, אתה לא החתן שלי. מה קורה שם? אז עשיתי מעשה, שהתחיל את כל התהליך שבסיומו כתבתי גרסה משלי לדיבוק, והיא עלתה בגשר, אני כבר לא זוכר מתי, לדעתי לפני משהו 14 שנה, הרבה זמן.
12 שנה, היא כבר רץ, וזה עדיין רץ. אפרת בן צור משחקת את הכלה, דורון תבורי משחק את האבא, סשה דמידוב ואת חנן, קבוצה מצוינת, מחזיקים את ההצגה יפה. אז לקחתי את לאה הזאת בשביל להתחיל את הכתיבה של היצירה בעקבות יצירה שלי, והלכתי איתה לפסיכולוגית, פסיכיאטרית, סליחה, פסיכיאטרית אמיתית, ידידה שהיא פסיכיאטרית. הגעתי אליה, תודה על המחמאה, ואני אומר, שלום לך, אני רוצה לדבר היום לא על עצמי, כי זה פשוט יותר מדי שעות וכסף, וזה גם לא חושב שאפשר לפתור, אלא על חברה. החברה הזאת קוראים לה לאה. והיא ממשפחה דתית, נגיד, אוקיי? והיא הייתה חתונה, הייתי שם. פתאום מתחת לחופה, היא צורחת בקול של גבר, אתה לא החתן שלי. עכשיו, המשפחה אומרת, זה דיבוק וזה, זה דיבוק, אבל אני בן אדם חילוני, אני מודרני, אני מבין את הגישה שלהם. אני רוצה לשאול אותך, גבירתי הפסיכיאטרית, מה יש לה? מה הסיפור? מה, תתני לי מרשם, מה צריך לקחת? מה זה? ואז התחלנו לדבר במושגים פסיכיאטריים, על דיסוציאציה, על פוסט-טראומה, על הרבה דברים, בין השאר על אנשים פוסט-טראומטיים ששקלו אהוב, בעל, אישה, ילד, ילדה, הורים. ועל דמויות שהן חוזרות ומופיעות בראשם. הגענו די מהר לעובדה שדיבוקים במסורת היהודית זה תמיד רוח של גבר שנכנסת בגוף של אישה. יש פה איזו חדירה שאי אפשר להתעלם ממנה. זאת אומרת, יש איזה אספקט מיני של התעללות, של אונס, של כפייה, שקיים בתוך המסורת הזאת, אם רוצים או לא. ובאמת, אחרי זה שפגשתי כל מיני אנתרופולוגים, באמת כולם מתייחסים לעובדה שזה רוח של גבר בגוף של אישה, כמעט תמיד, יש מקרים הפוכים, אבל באמת מעט מאוד. והתחלתי לכתוב את הסיפור הזה, על האישה הזאת שצריכה לדבר בקול של גבר כדי שישמעו אותה. ועברה כנראה התעללות. אני כל הזמן אומר, גם אם אבא שלה לא הטריד אותה מינית, הוא הטריד את המיניות שבה. זאת אומרת, משהו שם, היא גדלה באיזה, על העוקם, וחנן, בתור אהוב הילדות שלה, אחרי שהוא מת, חוזר אליה. עכשיו, אני יכול לנתח את זה בתור איזה חוזר אליה מהעולם הבא, כזה רומנטי, אהבה שמעבר לקבר, לא יכול למצוא מנוחה בלעדיה, והנדר, הבטיחו שהם יתחתנו. אבל אני יכול גם להעיף אותו לגמרי מהראש, ולהגיד, יש פה אישה שסובלת, ומחתנים אותה עם מישהו שהיא לא אוהבת, והיא צריכה לצרוח עכשיו. בקול של גבר, כי אחרת החברה הזאת לא שומעת אותה. והחברה תגיד היא משוגעת, משוגעת, אבל היא לא. וזה הדבר היחיד שיכול לעצור את החתונה הזאת. נזכרתי גם בדרך באדל, ביתו של, לא הזמרת, ביתו של הבעל שם טוב. שכשהבעל שם טוב מת, היא רצתה להחליף אותו ולהיות רב. והיא הייתה אפילו מקבלת פתקים מאנשים כמו איזה כותל חי מהלך. אנשים היו נותנים לה פתקים. משאלות לב כאלה. וכשהאחים שלה ראו את זה, אמרו, מה אמרו לה? דיבוק, משנה, אישה היסטרית, מכירים? המשוגעת, כן? כשגבר עושה את זה, אז הוא בעצם מלא השראה, והוא גלגול של אליהו הנביא, ורבי עקיבא, אני יודע מי. אבל כשאישה עושה את זה, היא משוגעת. מה את לוקחת פתקים מאנשים ולובשת כיפה ועושה ציציות ועניינים ותפילין? אז לאה לי שלי היא מין אישה כזאת, חזקה, שהחברה לא יודעת לקבל אותה. המצאתי עוד נדבך שלם, ואני רוצה להראות קטע שלו, של מתים. לפי המסורת היהודית, כשיתומים מתחתנים, או כשילדה יתומה מתחתנת, היא הולכת להזמין את אימא שלה. זאת אומרת, הולכת למצבה של אימא שלה, והאימא של לאה למתה, אז היא הולכת אליה למצבה כדי להזמין אותה לחתונה. ואני שאלתי את עצמי, למה שהאימא לא תהיה שם? וכתבתי סצנה שלמה חדשה, כתבתי בכלל את כל המחזה, זה בעצם דיאלוגים חדשים, על בסיס אותה יצירה. אבל כתבתי סצנה ממש שלמה וחדשה עם המון דמויות שאין במחזה המקורי, שזה המתים, עולם המתים. מבחינה עיצובית, אריה החליט שכל האנשים החיים הם בשחור לבן, גרפי ונוקשה קודר, וכל המתים לעומת זאת צבעוניים ועליזים, וכאילו בעולם הבא שם החיים, שם הכיף. ואני רוצה להראות לכם את הקטע כשלאה מגיעה לעולם המתים, והיא בעצם נרדמת על הקבר של חנן, כי היא באה אליו והיא אומרת, תקשיב, חבוב, תעזוב אותי, תעשה לי טובה, אל תבוא אליי יותר. אני באמת, אני לא יכולה. אני לא יכולה להכיל אותך, אתה קשה לי. אל תבוא, אני מבינה שאתה אוהב אותי וזה, רוצה לבוא מהעולם הבא, אל תעשה את זה. ואני הולכת. אבל במקום ללכת, היא שמה אבן קטנה על הקבר,
וקצת נשכבת על הקבר, וקצת נרדמת על הקבר, ובעצם כל עולם המתים מגיע אליה. וזה מה ש... ואימא שלה בתוכם. וזה מה שקורה כשהיא מגיעה לשם, לרגע הקצר הזה של 4 דקות, משהו כזה, ברשותכם. רק תגידו לי אם אתם רואים. רואים, רואים, רואים. אוקיי. אז הנה זה ב-30 ו... אוקיי, אני מפעיל, ואם פתאום לא ישמעו משהו, תגיד, אז שלא יהיה פה פשוט. ברוך, זאתי, תראה איך שהיא גדלה. זה רק מראה לכם כמה זמן אנחנו כאן. היא נורא חיוורת. כמעט כמונו. מנחם, היא נושמת או לא? בינתיים היא נושמת, אבל קר, תכף היא תפסיק. צריך להגיד לחנה, היא נורא תשמח. נכון. חנה? חנה! אוי, אני זוכר את היום שאת מתת, כמה חיכיתי לך פה. התפללתי שתמותי כבר. אתה סתם אומר, בר. חנה, חנה, תסתכלי, תסתכלי מי בא אלינו. זאת לאה. לאה, אלה שלך. לאה? מה? לאה! למה היא שוכבת שם? היא נחם. על משכבה, בשלום. מה פתאום? אולי היא התעייפה. לא, היא לא התעייפה, היא מתחתנת בקרוב. נו, להתחתן בקרוב זה מעייף. אני חייבת לדבר איתה. תכף היא תעבור לצד שלנו, תוכלי לדבר איתה. לא, היא לא תעבור. מה פתאום שתעבור? היא חיה. אתם לא רואים כמה שהיא חיה. לאה, קומי. חנה, חנה, זה לא עובד ככה. גם אלינו באים הילדים להשכרה, אז מה, שנקפוץ ונדבר איתם? הם ימותו מפחד. אבל מוקדם לה לשכב פה. כן, הדם שלה זורם והלב שלה פועם. זה תמיד מוקדם. אני לא הייתי אימא טובה. חנה. כן, אימא מתה זאת אימא רעה מאוד, ואני רוצה להתנצל ולבקש ממנה סליחה. אבל לא עכשיו, לא עכשיו, בעוד הרבה שנים. עכשיו היא צריכה לקום ולהתחתן. היא לא רוצה להתחתן. היא כן רוצה להתחתן, אבל לא עם זה ששיתחו לה, אלא עם זה שהיא אוהבת. אז שתתחתן עם מי שהיא אוהבת. אבל הוא מת, חנה. אז מה? מה זה מת? זה הכל בראש. עדיף בעל מת שאת אוהבת מבעל חי שאת שונא. חנה? מה? אסור לך להתערב. השם נתן והשם ייקח. את תהיי אישה מצוינת לאה, ואת תהיי אימא, אימא טובה, לא כמוני, את תהיי אימא חיה, ויהיו לכם ילדים, אני תמיד רציתי הרבה ילדים ולא הספקתי. כן, תלדי לו הרבה ילדים, לאה. אומרים לך שהוא מת, חנה. אז יהיו להם ילדים מתים, אבל הם יאהבו אותם כאילו שהם חיים. נמצא פה, ראשית סצנה ממשיכה, ויש מונולוג יפה. נטע שפיגלמן משחקת את אימא של לאה לאה. והיא מעוצבת, כמו שראיתם, כמו חנה רובינה, גם זה מין חרוז מודע לעצמו כמובן. לא יודע אם שמתם לב שבין המתים שם יש את נועה קולר, לפני המון המון שנים, כשעוד שיחקה בתיאטרון שעבר. אבל כן, אז זה הדיבוק שנולד מתוך הדיבוק הקלאסי והתפתח לתוך הדבר הזה. השבוע ממש, הדיבוק הזה בעיבוד שלי עלה בבוסטון באיזו הפקה, אז הוא ממשיך את הדרך שלו, מסתובב לו בעולם ועושה שמות. הוא עלה בבית כנסת בבוסטון, שזה בכלל מעניין. היום שיעלו פה הצגות בבתי כנסת, גם יקרה זה משהו מעניין. היצירה הבאה שבא לי להתייחס אליה, אני אתייחס אליה ככה בקצרה, זה, תודה, אז זה האודיסאה, כן? הומרוס, של מי הרעיון לעצב את חנה רובין, אריה, אריה, כל אריה. אריה הוא באמת היה המעצב הכי טוב שעבדתי איתו, חוץ מזה שהוא הבמה לא רע בכלל. ממש גאון. אז האודיסאה של הומרוס, אוקיי? הדבר הענק הזה, הבלוק הזה, האיליאדה והאודיסאה, הומרוס, העיוור בעל הזקן, הוריש לנו את אחד מסיפורים, סיפורי המסע המעולים ביותר שיש. ואני קראתי את זה באהבה גדולה, בהתלהבות גדולה. אני לא ידעתי למה אני קורא את זה, קראתי את זה כי רציתי לקרוא את זה, אבל... חשדתי שזה יפעיל אצלי איזה משהו, כמו שמפעילות לפעמים יצירות מצוינות. אני זוכר למה קראתי את זה בעצם. כי רציתי לקרוא את יוליסס. ואמרתי, מה, אני אקרא את יוליסס? ואני לא מכיר את האודיסאה? אז מה, אני אידיוט? אני לא אבין. אפרופו יצירה בעקבות יצירה, כן? שיוליסס זה אולי
היצירה בעקבות יצירה המושלמת בעיניי, כאילו, זה באמת ספר אדיר, ואת יוליסס קראתי עם מדריך ליוליסס של חזי שלח, שהוא פשוט לדעתי מופלא, ממש ממליץ לכל מי שקורא את יוליסס בעברית, לקרוא את זה עם המדריך הזה, יש לי את זה פה אולי, אני יכול להראות את זה אחרי זה, מדריך נהדר של חזי שלח, אבל בקיצור, בשביל לקרוא את זה ספר, אתה הייתי צריך לקרוא את זה 3,000 עמודים, 5,000 עמודים לפני זה, בשביל רק בשביל להתחיל להתחמם. ומה שקרה זה ש... חזי ואופר שלח, כן, נכון. נראה לי שכן, נכון. בכל אופן, קראתי את האודיסאה, והוקסמתי עד אינסוף. וניסיתי להבין מה אני רוצה לעשות עם זה. האם זה הצגה למבוגרים? לא. אמרתי, דווקא הצגה לילדים. למה? כי ראיתי שיש שם סיפור משפחתי בעצם. זה בעצם סיפור משפחתי כל האלף העמודים האלה. יש איזה אבא שניצח במלחמה, בטרויה. עכשיו צריך לחזור הביתה לאיתקה. ובאיתקה מחכים לו אמא, פנלופה, זאת אומרת, אשתו, והבן שלהם טלמחוס. אני פשוט משפחה. משפחה חמודה, והיה לי ילד קטן אז, והוא ילד יחיד. ואמרתי, כל פעם באמת שאני צריך לחזור הביתה, הם מחכים לי, והם גם עוברים איזה אודיסאה כזאת, אני תקוע בתיאטרון, חזרות, גם לחכות זה אודיסאה, לא רק לנסוע את המסע. ואז בעצם הבנתי שכל הספר הענק הזה, מתמצאת אצלי למילה אחת ויחידה, זאת אומרת, אני יכול לספר את כל התמה שלו, במילה אחת, שבעברית היא בכלל מילה מצוינת, כי יש בה גם תנועה, והמילה הזאת היא הביתה. זאת הכותרת של הספר בשבילי, הביתה. כולם רוצים הביתה. אודיסאוס רוצה הביתה, פנלופי רוצה שהוא יחזור הביתה, טלמחוס מחכה שהוא יחזור הביתה. אז למה מסע שאמור לקחת, אני יודע מה, איזה שבוע, אסף יתקן אותי פה, בטח חישב את זה פעם, אמור לקחת, אני יודע, שבועיים, או לא יודע, 3 שבועות, לא יודע כמה הוא אמור לקחת בספינה. לוקח לו 10 שנים. כי וואלה, קשה לחזור הביתה. לא קל. לא קל לחזור אחרי מלחמה. יספרו לנו את זה כל אלה שמנסים עכשיו לחזור, וזה לא משנה אם פיזית חזרת. אתה עדיין חוזר. ולא קל לגבר מתהולל שהצליח פה בטרויה לחזור ישר לחיי הבית, להתביית שוב מחדש, זה מסע אחר. במיוחד שיש איזה קירקה בדרך, ופה איזה קיקלופ עם החבר'ה, ופה זה, זאת אומרת, זה חבורה של גברים שחוזרים הביתה. יש פה הרבה סוגי מסעות, אבל מה שאותי עניין זה איך אפשר להביא את אבא בחזרה הביתה בכוח הגעגוע. זה, ולכן במרכז ההצגה הזאת יש ילד, גיבור, זו משפחה מודרנית לגמרי, אבא משאיר ספר לילד, הוא נוסע, הוא ארכיאולוג, או כמו שהילד אומר, חופר, הוא נוסע ליוון 10 ימים, והוא אמור לחזור, ואומר, תשמע, בינתיים, כדי שהזמן יעבור, קח ספר, כשקוראים בספר, הזמן עובר מהר יותר. ואז הילד ממש כמו בכל סרטי הילדות האהובים שלי, ובטח של עוד כל מיני פה, הסיפור שאינו נגמר, בסטיאן, אטריוק, כל הדבר הזה, הצליחה הקסומה, כן, שהוא אומר כזה, תעיף את הקטע של הנשיקה, טוב, טוב, רגע, תראה את זה שוב, ועוד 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 סרטים, סרטי ילדות שלנו משנות ה-80 כאלה, שספר מהווה בתוכם איזה חפץ מאגי בסיסי, אז גם אצלי בהצגה, אבא משאיר לילד ספר, הילד פותח את הספר, וכל האודיסאה נכנסת אצלו אליו לחדר, נשפחת, נשפכת פנימה לתוך החדר שלו. והיה לי חשוב לתרגם את העולמות של האודיסאה לילדים. אז הקיקלופ הוא קיקלופ תינוק. בגלל זה הוא גם רעב ומרושע, אבל הוא גם לא כזה מפחיד, כי הוא עם חיתול. מה אין אחת, אבל חיתול. וקירקה, היא נראית בדיוק כמו אימא. ויש איזה דאבל, משהו משונה, אבל בעצם השיעור שהיא באווירה, היא לא להתנהג כמו חזיר. להיות מנומס. כל המלאכים מגיעים, אוכלים לאודיסאוס את כל ההוגיות, וכשהוא מגיע כבר לא נשאר לו כלום, אבל הוא פוגש את החברים, החזירים שלו. ורק בזכות האומץ שלו, הוא מחזיר אותם מחזירים לבני אדם. ועולם המתים, מה לעשות עם עולם המתים? אז בעולם המתים הם פוגשים את סבא רבא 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 של אודיסאוס הרחוק הרחוק הרחוק. ובעולם המתים שם זה בעצם העולם של יום האתמול. יש שם לא גופות או רוחות. חוץ מסבא רבא רבא הזה יש שם צעצועים שהם איבדו, ושירים שהם שכחו, ובדיחות שכבר נעלמו להם. כלומר, היצירה בעקבות יצירה ביקשה ממני לתרגם תמונה מתוך האודיסאה, ובאודיסאה התמונה היא שהם עומדים על ספינה ושוחטים איזה כבש ושופכים את הדם שלו לתוך הים, וככה הרוחות מגיעות אליהם והם יעזרו להם להגיע, אבל שום דבר מזה לא קיים בהצגה, קיים הרעיון, התמה שמביא העולם הזה,
לקהל שאותו אני מבקש לספר, וההצגה הזאת כבר רצה 10 שנים, הילדים התחלפו, כי הם כל הזמן גדלים. הילד הראשון ששיחק, נועם פרנקו, היום מביים בגשר, אחרי שהוא כבר שיחק בגשר הרבה. וזאת ממש הצגה, אולי אחת הכי, שאני הכי גאה בהן שעשיתי בחיי. זאת הצגה שאני ממליץ עליה גם למבוגרים. ויש לי סיפור אחד קטנצ'יק, שאני לא יכול שלא לספר אותו בקשר להצגה הזאת, שלפני כמה חודשים מתקשרת אליי מישהי מכפר עזה. והיא אומרת לי, תשמע, היינו בהצגה שלך מסעות אודיסאוס. וב-7 באוקטובר, אני מסתתרת עם הבת שלי בתוך ממ"ד, מאחורי וילון, ואבא שלי נמצא בממ"ד הזה, עומד ליד הדלת. ומחבלים פורצים את הדלת, ורוצחים את אבא שלי. והגופה שלו נמצאת שם על הרצפה, והם בורחים. ואני נשארת עם הבת שלי. ואנחנו מחכות 20 שעות לחילוץ. וב-20 השעות האלה, מה שהצלחתי לעשות, זה לשיר לה את שיר הנושא מתוך ההצגה המסעות אודיסאוס. ואני מצטט בפניכם את השיר הזה, ואולי זה יחבר את הכל עכשיו ביחד. השיר ששרים המלאכים בהצגה שלנו, ביחד עם אודיסאוס ועם הילד וזה, וכל הילדים באולם, כי הם שרים אותו הרבה פעמים, הולך ככה. אני לא אשיר, אני רק אדקלם. הביתה, הביתה, הביתה במהרה, לחמנו מספיק, התעייפנו נורא. רוצים כבר לשוב אל כל מי שחשוב, אם מישהו אותנו עדיין זוכר, הביתה, הביתה מהר. זה בכל אופן הפזמון, יש שם גם בתים. אבל הביתה הזה שחוזר, הביתה, הביתה, הביתה. יש לציין שהן לא גרות שם, הנשים האלה, הן גרות בתל אביב, והן הגיעו לבקר את האבא שנרצח שם. ושמעתי את הסיפור כמובן שבאמת זה היה מפרק וקשה נורא לשמוע. והיא מסתבר שהיא גם כתבה, שלחה ב-SMS את הסיפור הזה לאח שלה, מתוך הממד הזה. ורק כמה ימים אחרי זה, שהם חזרו כבר לפה, ובאמת, אז אח שלה אומר לה, תקשיבי, אני מסתכל, אני עובר עוד פעם להתכתבות שלנו ב-20 שעות האלה שהייתן שם. מה זה השיר הזה פתאום שכתבת לי באמצע? הביתה, מה זה הדבר הזה? כתבת שיר פתאום באמצע הזה? אז אומרת, לא, זה מהצגת ילדים שראינו. בכל אופן, הם כולם הגיעו להצגת ילדים, הזמנו אותם כמובן למסעות אודיסאוס בתיאטרון גשר, והם הגיעו. ושאלתי אותה אם אני יכול להגיד, לספר את הסיפור הזה. והיא אמרה לי שכן, שהיא אפילו תשמח שנספר את הסיפור הזה. ואמרתי אותו מהבמה, כי אני בדרך כלל פותח את ההצגה הזאת בכל מיני מילים, על האודיסאה ועל הומרוס וכו'. כמובן שבאמת, אפילו עכשיו שאני מספר את זה, זה באמת היה, זה קורע לב, כאילו אי אפשר להכיל את זה. אבל זה לרגע מסוים חיבר לי את הכל, זאת אומרת, את אודיסאוס שניצח במלחמה, וחוזר כאילו אל האהובים שלו, בצד השני. כאילו מן האבא, אודיסאוס, ששוכב שם בממד הזה, והפנלופה טלמקה שלה, כאילו, בצד השני. כאילו, יש משהו בסיפור החזק הזה, שלא סתם נסע, הפליג על הגלים האלה עד אלינו, ויפליג עוד הרבה הרבה אחרינו לדעתי, לעוד המון עולמות. והיצירות בעקבות יצירות, הן גם, יש בהן משהו צנוע במובן הזה שאתה אומר, אני נתלה פה בגדולים ממני, ומשתמש באיזה קוד מגי כזה, שקיבלתי ליד, שכולנו קיבלנו, הוא שייך לכולם, יש כניסה אליו לכולם, הוא חסר גבולות. כל בן אדם שיפתח את האודיסאה, ישמע את הלחש המחשף, יחשף לקסם, ויוכל לחשף אולי אחרים בעזרתו אחר כך, תלוי בכישרונו וביכולותיו, אבל אפשר ללמוד את הכישוף הזה, עוד פעם, ביכולות שלך, אני לא חושב שאני יכול לכתוב את האודיסאה, אבל יכולתי להקטין את זה למילה הביתה, ולעשות מזה הצגת ילדים שתרוץ הרבה שנים, ותשמח עשרות אלפי ילדים, אני חושב שראו את זה מעל 200 אלף איש, וזה ממשיך, ויש המון אנשים שבאו כמה פעמים, אז זה עוד יצירה בעקבות יצירה. הדבר האחרון שאני אתייחס אליו, שכבר סיימנו בזהו, כבר צריך לעבור לשאלות, נכון? אם יהיה זמן אחרי זה נעשה, או שלא, תגידי יש זמן. יש. יש עוד זמן? אוקיי, אז עוד דבר קטן, כי מסתבר שאני, אולי לא יודע מה, התמחיתי בדבר הזה שנקרא יצירות בעקבות יצירות, או שפשוט ככה אני חושב, אני לא יודע. זה בספר האחרון שלי, שכמובן שכחתי להביא אותו לפה, וכבר אני מביא אותו שנייה, אני בחדר שלי, זה ייקח שנייה.
לו עד שישוב הביתה. הנה, זה היה מסע קצר. כן, מסע מאוד קצר. אז זה רעש גדול, שזה ספרי האחרון, שיש בו שלוש נשים, ילדה בשם גברילה, ילדה, נערה צעירה ומהממת, שלנית מוכשרת, לא יכול להקטין אותה לילדה פה עכשיו, בשם בת 16, ואימא שלה, נועה, פטפטנית בלתי נלאית, שהיא גם הדוברת של עיריית תל אביב, והסבתא, ציפורה, מתרגמת, ובה אני רוצה להתרכז רגע, היא מתרגמת, בת דמותי כנראה, מתרגמת סוציופטית, שונאת אדם, אתאיסטית למהדרין, שלא מפסיקה לדבר עם אלוהים. והיא מתבקשת, באיזה יום מן הימים, על ידי האל עצמו, להתנבא לעם ישראל. וכדי לכתוב אותה, קראתי את כל ספרי הנביאים, וגם זה במובן מסוים יצירה בעקבות יצירות של ספרי הנביאים, שהם ספרים אדירים, שכתבו כמובן סופרים שונים, ואתה מרגיש את זה בכל ספר, כי יש ז'אנרים שונים וסגנונות שונים, ואני רוצה לקרוא ספר רגע קטנטן, כאילו מצחיק, שבו פתאום התנ״ך נכנס פנימה, אלוהים מבקש ממנה למסור לעם, שעומדים לבוא על עם ישראל, מגפה, מלחמה ורעש גדול. יש לציין שהספר נכתב לאחר פרוץ הקורונה, ולכן מה החוכמה לבשר מגפה, אבל הוא יצא במרץ 23. ולכן השורות פה שמתייחסות לכל המלחמה שהולכת להגיע ולרעש גדול, שורות שהיום אני קצת כאילו מתעצבן על עצמי שכתבתי, אני לא יודע, אולי הייתי צריך לנבא שכולם זוכים בלוטו, אני לא יודע, משהו אחר בכל אופן. יש קטע שציפורה, אני אוהב מאוד שהגיבורים שלי והגיבורות שלי קוראים. לוקחים ספרים ליד, ומתעסקים עם ספרים, בגלל שזה, אני חי את זה, וזה קרוב לי. אז ציפורה, אחרי שאלוהים מתגלה אליה, ואחרי שהיא מגרשת אותו מעליה, והיא אומרת לו, תקשיב, אני לא הולכת להיות גיבורה בספר שגבר כתב, וגם תעוף לי מהפנים, ולא הולכת ללבוש שביץ ולא שום דבר. אבל בכל אופן, קצת מרגישה שהיא גירשה אותו באלימות חריפה מדי, והיא מסכימה לחזור ולהתקרב אליו. היא מחפשת ספר תנ״ך, לא מוצאת בבית, הולכת, קונה, אוקיי? אז אני רק קורא קטע קטן שהיא קורא, קונה אותו, ואז ככה, ממש שני קטעים קצרצרים. היא נכנסת אל סניף של רשת ספרים גדולה, חולפת על פני משחקי קופסה, ציוד משרדי, פאזלים וערימה של ספרי קפה מעוצבים, שכולנו יודעים שזה מה שמכילות חנויות ספרים בימינו. אפשר לעזור לך? שואל מוכר חביב. שלושה פסיכולוגים ניסו ולא הצליחו, חושבת בליבת ציפורה. שמעת על המבצעים שלנו? שמעת על מרחב מחיה? את מחפשת משהו מיוחד? ספר, היא לא מתאפקת. נראה שזה מוצר די מיוחד פה. המוכר מתרחק ממנה בחיוך מעושה, איפה יהיה פה תנ״ך? מהרהרת ציפורה. בספרות מקור, תחת שם המחבר, ואם כן אז באלף או בהי. בכל אופן, היא מחפשת, מחפשת, ובסוף מוצאת אותו. גוץ שחור, חמור סבר, כבד כמו ליטרת בשר, ובתוכו, כמו בקרון רכבת, מצטופפות אותיות רבות עד מחנק. היא מרחת את הדפים, הם לבנים כעצמות, דקים כתכריכים מלפני הספירה. בכל אופן, היא קונה אותו, ואז היא הולכת איתו לטיילת, ובעצם משחקת איתו משחק, מין רולטה כזאת שהיא ממציאה. כאילו, אתה רוצה שאני אקח אותך הביתה? תתחיל איתי כמו שצריך, תביא משפט פתיחה טוב, אני לא מעלה ככה סתם הביתה אליי. ואז ככה. דרכה, היא אומרת בליבה לכרך השחור שבידיה, שאם בכל זאת אקח אותך איתי הביתה, זה יהיה מטעמים אינטלקטואליים בלבד. תן לי שורה משכנעת אחת, ואתה עולה אליי לדירה. העמודים נטרפים תחת אגודלה וסטופ. ואז היא כאילו מוצאת שורה בתנ״ך, כן? אהבתי אתכם, אמר אדוני. שורה יפה, שורה פשוטה, משכנעת, כאילו נכתבה עבורה בלבד. אבל כמנהגם של ילדים שהפסידו, ציפורה מתחילה מחדש ומבקשת מהספר להמציא שורת פתיחה נוספת, כדי להוכיח שאין זאת מקריות בלבד. רולטת הדפים שוב מפיקה רשרוש יבש. סטופ! כולך יפה, רעייתי ומום אין בך. אנפן, ציפורה בוחנת את האל בשלישית. זונה, שמעי דבר אדוני. בבקשה, חוגגת ציפורה ומפנה מבטה לשמיים. את זה אני אמורה להכניס הביתה? ככה מדבר מלך מלכי המלכים? למען ההנגינות, היא נותנת לו הזדמנות נוספת לספר. ותעגבה על פילגשיהם אשר בשר חמורים בשרם וזרמת סוסים זרמתם. ואת זה מלמדים בבית ספר, יוצמת עיניים, נותנת לאצבע לנחות באקראיות.
זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, את הקישואים ואת האבטיחים, ואת החציר ואת הבצלים ואת השומים. פיה מתמלא ריר. האם האל מזמין אותה לארוחה? ושנאתי את החיים, כי רע עליי המעשה שנעשה תחת השמש. איזה מין ספר משונה, חושבת ציפורה, כאילו לראשונה בחייה קראה בו. אז גם זה, במובן מסוים, יצירה שמתכתבת עם יצירה. כדי להיות נביאה, לאט לאט היא מכירה את הנביאים ומה כל אחד עשה, ומתחילה ככה לבדוק את עצמה בתוך רצף הנביאים הזה, ומה היא עושה עם הנבואה הזאת, תקראו בספר, והאם היא באמת מתנבאת לעם ישראל, והאם היא עוזרת. אגב, אני בטוח שממש בימים אלה יש כמה אנשים, גן, קטעת לנו? להיות איתו. מחיר כבד למסור, מחיר אולי עוד יותר כבד לא למסור, רגע, ולא לעשות דבר. נקטעת לנו, אז תחזור למשפט האחרון. אני אומר שיש בטח בקרבנו נביאים, שלא בטוח בקבוצה הזאת, אבל בארץ הזאת יש כמה אנשים שקיבלו מסר נבואי, שהוא יכול להיות מיסטי ויכול להיות מסר מתצפיתנית, כן? של איזושהי נבואת זעם שהולכת להגיע ולא התייחסו אליו בכובד הראש הנכון. ואני רק מזכיר שאחרי נביאי הזעם יש גם את נביאי הנחמה, וגם הם חשובים לא פחות. אז אם לא זעם, לפחות שמישהו יביא פה נחמה בנבואות שאנחנו זקוקים להם. בבקשה, יאללה, בואו, נראה לי שהגענו לדיבורים. יש לי עוד מה להראות, אבל אם יהיה זמן, אני אראה לך זאת. אוקיי, שאלה. בטח. אז זה הולך לפי הצ'אט? לא, לא, אפשר. אני מסתכל בצ'אט, אבל אם פתחת מיקרופון קדימה, בואי נפתח, יא חביבה. טוב, שלום, קודם כל. זה היה נורא מעניין. ואתה מאוד נלהב, ואוהב את עבודתך, וזה ראוי להערכה, זה יפה. השאלה שלי היא כזאת. בדוגמה הראשונה הבנתי את האינטרטקסטואליות כשהתייחסת למאיר שלו, והיה קטע בתנ״ך, ובשתי הדוגמאות הנוספות לא ראיתי דוגמה לאינטרטקסטואליות, אלא לקחת מחזה כלשהו, ופירשת אותו אחרת, והוצג באופן אחר באמצעות הפרשנות החדשה שלך. ונשאלת השאלה, מה ההבדל בין שני הדברים? האם הפרשנות שלי לדבר כלשהו היא, והפיכתו למשהו אחר, היא עדיין אינטרטקסטואליות, היא עדיין הדבר הזה שאנחנו מתכוונים אליו. האם בפרויקט המסוים הזה אני יכולה למשל, לפעמים זה נראה לי קצת חטא לקחת יצירה כלשהי ולכתוב אותה אחרת. האם זה לגיטימי? זה בסדר? אתה עשית דבר נפלא, אבל אני לא יודעת אם זה כוונת המשורר. כן, תלוי מי המשורר. אבל אני חושב ככה, קודם כל, כל פעם שמתרגם יצירה, הוא כבר באיזו יצירה בעקבות יצירה. תרגום הוא יצירה בעקבות יצירה. נגיד, האם זה חטא? תמיד יש בזה גם אלמנט של חטא. האם יש שם פשרות? ועוד איך. אבל איזה כיף שזכינו לדבר הזה שקוראים לו תרגום. כאילו, אם לא היה את המגדל בבל הזה ובלי ללשונות, אולי היינו חיים בעולם אחר, אבל יש אותו. והוא עוזר לנו לספר את עצמנו בשפות שונות, ולכן כל מי שלומד שפה אחרת יודע להגיד את הרעיונות שלו מחדש, או בודק את עצמו מחדש. אז זה נגיד תרגום יצירה בעקבות יצירה. מחזה שמופק על במה, גם הוא כבר יצירה בעקבות יצירה. אנחנו לא יודעים איך שייקספיר ראה את זה, ולא יודעים איך מורדיה ראה את זה, ולא מדמיינים איך צ'כוב ראה את זה. אז גם אם עושים ברוסית צ'כוב, היום אנחנו כבר ביצירה בעקבות יצירה שהיא על גבול הפשע. אתה אומר, מה אתה יכול בכלל במאה ה-19 לא היה ולא ידעו ולא עשו וזה? והיום עושים הכל, כן? אני ראיתי שלוש אחיות, ששלוש האחיות הן אילמות, מדברות בשפת הסימנים אחת עם השנייה, והטקסט מוקרן, ובכלל כל הצגה שקט מוחלט. תגיד, זה בדיוק הטקסט של צ'כוב, אבל זה בדיוק הטקסט של צ'כוב? זה בעקבות. אז בעקבות הזה יש לו כמובן גבולות, אבל הם כנראה נמצאים איפשהו בתחום המוסר, הפנימי, המצפון, האהבה. ככל שאתה אוהב יותר, יש סיכוי שפחות תפגום, תפגע ותסביר. זה צריך להצטייד בכפפות של אהבה שבאים לעשות את זה, והערצה והערכה, אבל לא לחשוב שתצאי מזה נקיית כפיים. כאילו, זה יגיע לרצח אב, הדבר הזה. יהיה פה דם גם בסוף, למרות האהבה. ואולי רק אז
תהיה יצירה אמיתית, מקורית. ולכן, אני חושב, אני בכלל לא מנסה להגדיר לעצמי איפה אני נמצא בתוך האינטרטקסטואליות. בגלל זה לקחתי את הכי קרוב, והלכתי להכי רחוק. כאילו, ברעש גדול, יש דמות שפשוט מכירה את התנ״ך, so what? כאילו, מה ההתכתבות עם היצירה? מצד שני, היא לא מתכתבת עם אירוע היסטורי, היא מתכתבת עם ספר. אז היא מתכתבת עם יצירה. נכון? זאת אומרת, היא לא מתכתבת עם מלחמת העולם הראשונה. היא מתכתבת עם סיפור על נביא כלשהו שאולי היה ולא היה, ואודיסאוס הוא במובן הזה היה או לא היה, וגם אברהם אבינו היה או לא היה. אז אתה מתכתב עם הספר שבו מספרים לך על הדמויות האלה, אנחנו לא הכרנו אותן, ואין תיעוד אחר להן מאשר בתוך הספר הזה. ולכן כל יציאה משם היא כבר יצאנו, אנחנו יוצאים מתוך בידיון לבידיון, ואני מאמין שהבידיון זה המציאות היחידה המעניינת, יותר מהמציאות. ולכן אני באמת לא יודע איפה הגבולות. אני כן מתחבר למה שאת אומרת, שלפעמים אנחנו רואים יצירה בעקבות יצירה, שאנחנו רואים, זה חילול הקודש, זה באמת זוועה, זה צלם בהיכל, זה איך אפשר לעשות את זה, כזאת יצירה נהדרת. מצד שני, אז לא לקרוא את זה, אז לא לצפות בסרט הזה, אני לא הולך להצגה הזאת, כאילו. לא נורא. זה לא החטא הכי גדול שמתבצע כרגע על בעולם. ולכן, שינסו לחתור, צריך לנסות הכל, מי יודע איפה ייוולד היוליסס החדש. יוליסס דוגמה נהדרת. אם לא היה לו את האודיסאה, לא היה כותב את יוליסס בחיים. אין דבר כזה, לא מתקיים הספר הזה ללא האודיסאה. ולכן, הנה, נולדה יצירת מופת. אז אולי תיוולד יצירת מופת. תודה. בואו נראה קצת מה כותבים. יודיסאה של צ'י צ'רקם מעולה, מכיר את זה בטח. ממש כיף. האם יצירה שנכתבה בעקבות יצירה היא בהכרח יצירה שיש בה דמות או קו עלילה מתוך היצירה המקורית? האם ההתכתבות עם יצירה לא יכולה להיות רק באווירה או בהשראה? בעיניי כן, יכולה להיות באווירה או בהשראה, ממש. עד כדי כך שהיא גם יכולה להיות, אני לא יודע, אפשר לקחת למשל, לא יודע, דיברנו על האודיסאה, אז הנה האודיסאה. אפשר לקחת את המשקל שבו כתובה האודיסאה, ולכתוב יצירה בהשראת המשקל הזה. כמו למשל, איך זה נקרא? מקום אחר ועיר זרה, נכון? של מאיה ארד. הסופרת שכתבה יצירה בעקבות יבגני אונייגין. לקחה את המשקל של יבגני אונייגין וכתבה יצירה מודרנית לגמרי. אגב, מהממת בעיניי, זה ממש הישג גדול. זה היה כיף נורא לקרוא את זה ומרענן נורא לקרוא את זה. פתאום, רק משקל, משקל זר. תחשבו, זה כמו... זה כמו כאילו ללבוש איזה בגד לא שלנו. פשוט בגד. זה להחליף בגד, זה כל כך כיף להתנסות בזה. ואגב, גם אנחנו יודעים שלפעמים החופש הוא במגבלות. בוא נגביל את עצמנו. ניתן לעצמנו את התרגיל הזה שיגביל אותנו. שם נמצא את החופש. כשבחופש המוחלט בדרך כלל הולכים לאיבוד, ודווקא בתרגיל לפעמים מוצאים גבולות מעניינים. אז לדעתי, זה ממש לא חייב להיות רק עם דמות או קו עלילה, לא. זה יכול להיות אווירה או השראה, זה מילה טובה. אווירה. אני יודע מה זה אווירה, אבל זה הכל, אבל זה מילה טובה. כי אפשר להביא אווירה. יש אווירה של אליס אין וונדרלנד, נכון? כולנו יודעים, יש לזה אווירה. טים ברטון ניסה לקלוע לאווירה הזאת כשעשה סרט על פי זה, אבל עוד הרבה אנשים אחרים ניסו לקלוע לזה. וכשנבוקוב תרגם את אליס בארץ הפלאות לרוסית, וקרא לזה אניה בארץ הפלאות, בעצם שם נולדה לוליטה, בכלל. וזה סיפור קצר שהוא כתב, אבל בעצם גם שם. אז מי יודע מה יכול להסיע אותך לאן? טקסט וטקסטיל, מאותו שורש יפה מאוד. הורגים ופורמים, בהחלט יפה. לא מילים עבריות, אז מה? גם פירוש השם, רפסודים, הזמרים הנדדים, הם הורגים. יפה, זה מקסים. גם אם נחבר סיפור לרואה חשבון שהולך לסופרמרקט, אבל קוראים לו אודיסאוס, בלשום רכיב אחר מהומרוס, אינטרטקסטואלית מוצלחת או לא. עוד פעם, בסוף, אם זו יצירה לא טובה, לאף אחד לא אכפת אם היא כתובה על פי יצירה אחרת או לא. אפשר להתעלות ביצירה של עגנון שהוא זוכה פרס נובל, והיצירה תהיה מחורבנת ולא תזכה אותך בפרס נובל. זה ברור. זה איכשהו לא מבטיח. האם שם הוא רק השראה? לא יודע, לא יודע. בטח יש, לא עולה לי עכשיו איזה יצירות שמשתמשות בשם. יש כאלה, בטח. נגיד יוליסס, אבל בסדר, כן. למשל. גם התנ"ך מתכתב עם יצירות, ברור, גילגמש, מבול וכולי. כאמר יש אדיפוס, כן, ראיתי את זה, זה יפה. יש פושקין, וואה, יש פושקין בבן יהודה כבר שניים, של מי אסף? לוינסון, בטח, ושלונסקי? אברהם לוינסון.
כן, איזה כיף. ששניהם אגב יצאו ב-37 לרגל 100 שנה. אדיר, אדיר, אדיר. כן, אהרון יגין החמוד. האם אני עובד על ספר חדש? כן, אני עובד על ספר חדש, אבל קשה לי מאוד. יש מלחמה בארץ שלי, לא יודע אם שמעתם, והיא עושה לי חיים קשים, מה אני אגיד לכם? זה מאוד קשה לכתוב, כי הכל נשמע לא רלוונטי, ולא הכל מקבל איזה קונטקסט אחר, ואתה מרגיש אבוד וכו'. האם המטרה בקול קורא הוא לייצר אמירה חדשה שמתווספת על האמירה ביצירה המקורית ולא הייתה מצויה בה, או דווקא להעביר את התמה המקורית, אולי עינת, אפרת, רוצה להגיד, להגיב לעינת? כן, אפשר. אני חושבת שזה גם מתחבר לשאלה אם מספיק להזכיר רק את השם, ונכון שיש גם הרבה פעמים יצירות שעושות איזה מעשה עם השם של הדמויות, אבל באמת לא במקרה כתבנו שהקשר צריך להיות מהותי. כלומר, אזכור שולי שאני חושבת שאפשר לחשוב על זה באופן הבא, שאם אני קוראת את היצירה החדשה שנכתבת בלי להכיר את יצירת המקור, אני מחמיצה משהו. כלומר, היצירה המקורית חייבת באיזשהו אופן לטעון את היצירה החדשה, ולהפך, כן, רצוי שגם היצירה החדשה תאיר באור חדש את היצירה המקורית. כלומר, אז אם אין את זה, אז משהו פה מפוספס. ואם לקחת משהו מתוך הדברים שלך, בעצם תחיית המתים היא תמה שחוזרת אצלך, לא רק בדיבוק. כלומר, אתה מייבא אותה משם, וכשהם חוזרים, גם הביתה, הם חוזרים אחרים. ובעצם אנחנו מבקשים לעשות איזה מעשה כזה של תחיית המתים קצת, וכשהם חוזרים אלינו בין החיים, הם אנשים אחרים, או הם נושאים אחרים, אבל יש את הגרעין שלהם משם. זאת אומרת, גם האודיסאה, וגם תחיית המתים, שתי התמות שככה הזכרת, ואפילו מלאכת החיבור הזו שדיברת עליה בספר האחרון, שלושתם בעצם הם מרכיבים שאני חושבת שממש מייחדים את התחרות. גם החיזור, אנחנו ממש רוצים שתפתחו את המאגר, ותתחילו לפלרטט עם יצירות שם, ותראו מי מזמין או מזמינה אתכם לעשות איתה איזה מעשה, ובאיזה משפט בדיוק זה קרה, וככה לא, באמת גם לכת חיזור, ועם מי בא לכם ללכת הביתה, ומה זו הדרך הזו, ואיזה מצרכים היא מביאה איתה לדרך הזו, ואיזה תבשילים תרקחו ביחד אחר כך במטבח שלכם. אז זה גם הביתה הזה, ושוב, כמו שאמרתי, גם באמת תחיית המתים, במלוא מובן המילה של יצירת תרבות, כמו שאמרת, אני חושבת שתרבות, וזו המטרה של התחרות, וככה אנחנו רוצים שתחשבו עליה, היא כל הזמן להתכתב עם המתים, להמשיך אותם, להתווכח איתם, אחרת אנחנו עקורים. אז אני מקווה שהצלחתי לענות. אני מאוד אוהב את הנושא של תחיית המתים, אני כל כך מחובר אליו שבנשמות, ברומן הקודם שלי, הגיבור בעצם קם אחרי שהוא מת, זאת אומרת, הוא מתגלגל, אז הוא כל הזמן חי את תחיית המתים של עצמו אפילו. מת ונולד, מת ונולד. מה דעתך על פור יוריק בעקבות המלט? באיזה מובן, יוריק המסכן? יש איזו יצירה שנקראת יוריק שאני לא מכיר, שזה שמה? תמרה סורקין. אני לא יודע. מיקרופונים, כן, כן. בכל אופן, אם אין בינתיים עוד שאלות, אז אני כן אביא עוד איזו דוגמה. עד שתרצו, או שאתם רוצים לפתוח מיקרופון, או שתכתבו בצד. אבל אם לא, אני אדחוף עוד איזה משהו. אפשר לשאול שאלה? בטח. קודם כל כבוד גדול, זה א'. דבר שני, אני לא יודעת אם כבר שמעת את המשפט הזה, אבל אומרים שבימינו, בדור הזה, כל אחד יכול לכתוב. כל אחד יכול לפתוח מחשב, קובץ וורד, ולהתחיל להקליד, ולהוציא ספר. השאלה היא, מה המפתח להוציא ספר שהוא מרגש? לא סתם ספר, ספר שנכנס אלינו לעומק, כאילו, איך יוצרים ספר כזה? יש איזשהו סוד, טכניקה, מפתח כלשהו? לחלוטין, ותמורת סכום סמלי, אני גם אשלח לך את זה במייל אחרי זה, זה 5 שלבים פשוטים, אחד אחרי השני, ומסיימת את זה, זה מינימום נובל. תראי, יסמין, זה החידת החידות, מה את שואלת פה? איך אפשר לכתוב ספר מצוין? שד יודע, איך אפשר לרגש? נלחמים על זה כל החיים. אני כן יכול לומר, אבל, שזה שכל אחד יכול לכתוב, זה נהדר. היו זמנים שנשים לא כתבו,
היו זמנים שילדים עבדו בשדות, היו זמנים שאנשים לא ידעו לקרוא ולכתוב. איזה כיף זה שלהרבה אנשים יש את הזכות ואת היכולת היום לקרוא ולכתוב. ואיזה כיף שאתה יכול להיכנס עכשיו לפרויקט בן יהודה הזה ולכתוב, למצוא את הספרים האלה, או לכתוב, לפתוח את הוורד ולכתוב מה שבא לך. זה דבר נהדר, זה התחלה מצוינת לעולם מתוקן, שבו הרבה מאוד אנשים יכולים לכתוב ולקרוא ולפרסם, זה נהדר. עכשיו, איך לעשות משהו שהוא יהיה טוב? תלוי מה זה טוב, אני יודע מה זה טוב, הוא חושב שזה טוב, הוא חושב שזה טוב. יש ספרים שזוכים בבוקר ואני חושב שהם נוראים, ויש ספרים שלא זוכים ואני חושב שהם יצירת מופת. אני כן חושב שכל אחד מאיתנו מכיר את המבקר האמיתי שלו, ואנחנו יודעים מתי אנחנו קצת חרטטים, ומתי אנחנו מחוברים באמת. אני למשל המבקר האמיתי שלא אני כותב, כאילו הנמען הראשון האמיתי, שמולו אני כאילו עושה את התחצו החרבות שלי, זה רואי בין ה-16, כאילו זה אני הצעיר. הזמן שהתחלתי בו לכתוב, שאמרתי אני אהיה סופר וזה, בואו מסתכל עליי הטיפוס הזה, שכאילו עדיין מעשן, כי הוא לא יודע שהוא אסתמטי, אז הוא כאילו עוד בפוזה כזה, והוא כזה, או, אני רואה שהתחלנו לכתוב רומנים, דוסטויבסקי הגיע, וזה כאילו כמובן על כזה, הביקורת העצמית, השופט העצמי המפחיד הזה, שעומד מולך ואומר, נו, נו, רק אתה עכשיו באמת חייבים את הרומן שלך, רק... כולם חכים עכשיו לרומן של רועי חן, לא יכולים להירגע ממש, כי אין מספיק ספרים מעולים הרי בעולם. ואנחנו כל הזמן הורסים לעצמנו, כל הזמן מפחדים נורא, כי אנחנו רוצים לכתוב את הספר הטוב, הטוב, איך נכתוב את הספר הטוב הזה, המעולה שיגיע לאנשים וירגש. ואני אומר שההתחלה של התשובה הזאת האמיתית היא לנסות לרגש את עצמנו, זאת אומרת, להבין איך לכתוב את הספר שהיינו רוצים לקרוא, כאילו את הדבר הזה, המון אנשים אומרים את זה, כן? זה לא איזה משהו שלי, זה לכתוב את הספר שבא לך לקרוא, שירגש אותך, שיצחיק אותך, שיגרה אותך, שיגרה לך את הראש, שישלח אותך לעוד דברים אחרי הספר, שכשאת סוגרת את העמוד האחרון, הוא עדיין יהדהד עוד הרבה הרבה זמן. והדרך לבדוק מה מרגש אותך זה לפעמים גם לקרוא, זאת אומרת לראות מה ריגש אותך כשקראת. כן? אני עד היום חושב על פרני וזוי של סלינג'ר, מתפוצץ לי הלב. חושב על שושה של בשבי זינגר, מתפוצץ לי הלב מהילדה הזאת שלא גדלה. לא יכול להירגע, לא יכול להירגע. חושב על לוז'ין של נבוקוב שמשחק שחמט, וצריך להיגמל מהשחמט, ואז פתאום בטעות מכניס את היד לכיס, אחרי שהוא כבר היה בסנטוריום ונגמל וכדורים, וכבר לא מתעסק באובססיה הזאת, וכבר היה כמעט אלוף עולם. ואז פתאום הוא מוציא מהביטנה של הכיס, הקרועה, חלק קטן כזה של חידת שחמט. והוא קורא את זה וכמו מכור לסמים שפתאום כאילו הריח ג'וינט, כאילו בום, העולם מתפרק לו. אז הגיבורים האלה, כשאני רוצה ליצור משהו ואני בודק את עצמי, אני אומר, האם זה יכול להיות מרגש כמו? עכשיו, התשובה היא לא. לא, כי הם סופרים מעולים וקלסיקונים, ואני רק מנסה לעשות, לכתוב עכשיו. אבל אני צריך לשאוף לשם לפחות, ואז יהיה יותר מעניין. אז פשוט תבדקי מה את אוהבת לקרוא, ואז אולי תביני מה את אוהבת לכתוב, ואולי מה שאתה אוהבי לכתוב יהיה מאוד שונה ממה שאת קוראת, אבל זה עדיין, כאילו, הרף יהיה שם. כל הזמן באיזה גבול כזה. השכונה שאת תסתובבי בה, הפארק שאת מטיילת בו, הגינה שאת יושבת בה לכתוב, מלאה בסופרים טובים וספרים טובים וסופרות טובות וגיבורות נהדרות. כן, אירן. תודה רבה. אני את אירן שמחכה פה בסבלנות. אתה במיוט? שומעים אותי? כן, היי. אני חושב שמילה שאיכשהו עלתה במפורש או שלא במפורש בהרצאה שלך המון, זה אהבה, זה יצירה מתוך אהבה ליצירות מסוימות. עכשיו, בהקשר ספציפי לחלוטין התחרות, אני תוהה עם עצמי בגלל שמעט מאוד מהסופרים והמשוררים שהם הסופרים והמשוררים שלי נמצאים בפרויקט בן יהודה, פשוט כי הם מאוחרים מדי. אני תוהה, כאילו קשה לי מאוד, יש לי כמה כיוונים, אולי אסתר רב, אולי לנסקי, פחות משנה, אני פתאום תוהה האם כמו שאהבה, כמו שתיארת לאורך כל ההרצאה הזו, יכולה להיות כזה קר פורה ליצירה, האם גם שנאה
יכולה להיות כר פורה ליצירה, ובהקשר הספציפי של התחרות הזו. שאלה מעולה. פשוט מצוינת. תשמע, קודם כל, זה שאתה אומר, הסופרים שלי הם לא שם וזה, אני חושב שזה חלק מהמטרה של הפרויקט הזה, לגלות שחלק מהם כן שם, פשוט אתה לא מכיר אותם עדיין. כאילו, זו הזדמנות להתאהב ביוצרים לא מוכרים, ואני בטוח שהם שם. אבל אני מתייחס לסוף שלך, כי הוא מעניין במיוחד. כבר קצת מתאהב מחדש באסתר רב, אבל כן. מדליק. אבל אני מתייחס לסוף, כי אני מאוד אוהב את הרעיון הזה. תראה, סליירי, לדעתי, הרוויח ממוצרט. כאילו, לפעמים הנשמה התאומה שלך, כך אומרים ביהדות, זה לא אני המצאתי. לפעמים הנשמה התאומה שאתה מחפש כל חייך אחריה, היא לא האישה שהתאהבת בה. זה לא האחות שלך האהובה, זה לא האמא שלך, זה לא החבר הכי הכי טוב שלך. זה הנמסיס שאתה לא סובל, שכל גלגול חוזר ומציק לך, ומשפר אותך, והופך אותך לגדול יותר, חזק יותר, מושלם יותר, רק כי אתה פשוט מקנה, או כי אתה פשוט רוצה להפיל עליו. לדעת מול מי אתה צריך להיות יותר טוב, ואני מתחבר איפשהו לשנאה, כי שנאה פלט כזאת, פשוט שנאה, לדעתי לא יכולה להביא להם איזה משהו טוב. אבל שנאה שמקורה בקנאה, למשל, קנאת סופרים, קנאת מתרגמים, קנאת מחזאים, יש כל מיני, היא יכולה לעורר הרבה. כאילו, כמה פעמים אנחנו קוראים ספר, ואתה אומר, היי, תינופת. עכשיו, קראתי, איך קוראים לו? עמנואל קרר, יוגה. ספר חדש האחרון של עמנואל קרר, ספר אדיר בעיניי. פתחתי, חתיכת חלאה ברמות, תינופת. בונה, היה נבלה, הרי זה רעיון שאני הייתי צריך לכתוב, חתיכת תינופת גונב לי רעיונות. וזה, אני כתבתי את זה ברעש גדול, יא אידיוט, אני מבין שקראת את הספר בעברית ומיד הצאת, ומדהים שהצלחת להוציא את זה לפני שהספר שלי יצא, עד כדי כך מחוכם אתה. וכולי וכולי וכולי. זאת אומרת, הרגשות העזים שמעוררת בך לפעמים יצירה, הם נחשבים כאילו רגשות גרועים. אבל, ולפעמים גם אתה כותב כנגד טרנדים, כאילו, כולם כותבים עכשיו, לא יודע מה, סיפורים קצרים ריאליסטיים, באיזה תת מודע, אני אומר, אני הולך לכתוב רומן היסטורי ענק, וירטואוזי, בלתי ניתן לאכילה בכלל. ופתאום זה יוצא, עכשיו, לא בטוח שכתבתי את זה רק בגלל המנוע הזה, אבל זה לא לספק גם היה שם. איזה נגד כזה, שאפשר לעבוד איתו טוב. כן. אפשר אולי להוסיף את זה רק שניונת, רואי, שנחזור למש, לאלזה מורנטי ולפתיחה שלך, כלומר, גם האילוץ יכול להניע איזה תהליך בכתיבה. כלומר, לעבוד עם האילוץ הזה, שיש איזה מאגר שצריך דווקא ממנו לדלות משהו, ואולי בניגוד לאן שאתה מכוון אינטואיטיבית, ולך תדע מה יצא מזה. אני באמת רואה בזה הזמנה לדייט. ממש. פשוט הזמנה לדייט. לעשות כאילו תה, קפה, לא יודע, כוס יין, לפתוח את המחשב. זה... ולשמוע שיר, או לקרוא סיפור, ולראות, הולך ביניכם, לא הולך ביניכם, כאילו, איך זה מתפתח מפה? כן, ציפור? נשמעים, כן. כן, היי, קודם כל תודה. אמרת על שנאה, ששנאה תאורה לא יכולה להוביל ליצירה, אבל המון, המון מהדברים שאני כותבת, דווקא הזעם והשנאה מובילים אותי לכתיבה של דברים מדהימים, אז אני לא בטוחה שאני מסכימה עם זה, האם... אני חושב שהתכוונתי, אני חושב שהתכוונתי לשנאה כאילו שמעוררת יצירה אחרת. אני כותב המון על שנאה, על רוב הגיבורים שלי, באנשים גם בלתי נסבלים וגם שעושים דברים איומים. זאת אומרת, רגשות איומים בתוך היצירה זה נהדר. אני חושב שלקחתי מהירה, אני הבנתי נכון. כאילו שיש יצירה שאתה כל כך מתאהב, שאני הולך לכתוב יצירה בהשראתה עכשיו. משהו כזה. כאילו, האם היית יכולה לכתוב יצירה בעקבות יצירה שאת לא סובלת? ספר שממש אמרת, די, לא, ספר דוחה. לא רואי. כן, כי זה מעורר המון רגש, ורגש מעורר לי את הידיים, ואני מציעה מהידיים, אז כאילו... בטיח. אני חושבת, כן. מעולה, מעולה. מצוין. אוקיי. טוב, כאילו, אני בעד, זה אני גם התכתבות. אני... כן, גם כן, אני ממש בעד. גם סינאה זאת התכתבות. לא, אם לא היה ברור, אז אני ממש בעד הדבר הזה, ממש. אוקיי. אני חייב להגיד שפשוט אהבה שנאה נמצאים במקום פשוט נורא נורא קרוב, זאת האמת. רגש באופן כללי הוא מוביל אותנו לכתיבה, לא? כן.
ברור, בטח. אנחנו פה בשביל להרגיש, להירגש ולהתרגש, כן, בטח. בטח. הדבר הכי נורא זה שעמום, הכי נורא בעולם. כאילו, גם הפושה שיעמום, הזה, עדיף... לא תדע לפעמים, לא. אם הוא מביא, אם הוא קיצוני, כאילו, אבל הטמפרטורת 36-6 הזאת היא הבלתי נסבלת, כאילו. אבל או לקדוח או קפוא, אבל כאילו, האמצע הזה הוא שמשעמם. תודה רבה. כן, בבקשה. רחל? כן, אני מקווה שהדיגרסיה לגיטימית, אבל ראיתי שיש כאן תגובה של רונית דינצמן, ואם זו רונית הסופרת והמאיירת, אז אני חושבת שהיא סיפקה את אחת הדוגמאות המדהימות והמרגשות שנתקלתי בהן באיור המשך לספר חמישה בלונים של מרים רוט, שהיה חלק מתערוכה, ואני מקווה שאני לא מביכה אותה, אבל אולי היא רוצה להגיד על זה מילה. זה גרם לי ולעמיתה שלי לכתוב מאמר שלם על איורי ההמשך. פשוט האיור הזה תפס אותנו ולא יכולנו להירגע ממנו. מדהים, רונית, רוצה להגיד לנו מילה? כיף שאת פה. תודה, זה מאוד ריגש אותי, ואני לא תכננתי לפתוח מצלמה, אני לא יודעת איך החדר נראה ואיך אני נראית. תודה על האזכור הזה. אני לפעמים מגיעה למקומות ואומרת את שמי, ואנשים אומרים לי, זו את מהאיור, אנשים זוכרים את האיור הזה, ואני מבינה שמכל הדברים שאי פעם יצרתי, זה כנראה הדבר שאולי יישאר אחריי. תודה שזכרת ותודה שהזכרת אותי. אני יכולה אולי לתאר למי שלא מכיר, לספר את הסיפור של האיור הזה. האיור נעשה לכבוד הספר 40 לכבוד 40 שנה לספר מעשה בחמישה בלונים. הקול הקורא הזמין מאיירים לצייר את הילדים כעבור 40 שנה. אני לא הזדקקתי להרבה זמן מחשבה היכן נמצאים הילדים כעבור 40 שנה, כי במדינה שלנו תמונה של ילדים מסודרים בשורה בגן, תמיד כשאני רואה תמונה כזאת אני חושבת שלא כל הילדים יגיעו לחיות עוד 40 שנה. מעל חלק מהראשים כבר מרחפת החרב ואין להם עוד הרבה שנים לחיות במדינה מוקת מלחמות כמו שלנו. אני ציירתי 4 מתוך 5 הילדים עומדים בבית עלמין צבאי, ואנשים פשוט, זה הרעיון הזה עלה לי מיד, נגע בלבבות רבים, ותודה שהזכרת אותי, ותודה שזכרת. התרגשתי מאוד. יש שם הפואנט הזה. אז בוא רגע נרגש עוד קצת. הנה האיור עצמו, אני מראה לכם אותו פה, מצאתי אותו. וואו. אתם רואים אותו, אבל הנה, כאן, ככה רואים. הבלון האדום זה הפואנטה, הפואנטה. כי הוא הילד שקיבל את הבלון האדום, ואחר כך אנשים אמרו שלבן של מרים רוט קראו אלון, אז זה היה עד 120. אז זה היה עוד יותר מבהיל, אבל הרעיון שהילד שקיבל את הבלון האדום מרחף כרגע בשמיים בתוך בלון אדום, זה פשוט קורע את הלב, אבל זה פשוט מדהים. אז תודה על האיור. תודה לך, תודה לך רועי שמצאת אותו כל כך מהר. הנה גם אסף פה התחרה בי ונתן כבר לינק. ומריזותו הידועה. כל הכבוד. תודה רבה לך, זה סיפור מעולה ודוגמה מצוינת ממש למה זה אינטרטקסטואליות בלי טקסט, מה שנקרא, אינטרציורליות. גם שאינטרטקסטואליות לא חייבת להיות באותו מדיום. זה יכול להיות יצירה מוזיקלית או ציור או בלט בעקבות יצירת ספרות, אם כי אני מבינה שזה לא כלול בתחרות. אני רוצה להראות לכם עוד דוגמה בכל זאת, כדי לתת עוד איזה טוויסט קצת לזה. יש לנו, נכון? עוד 3 דקות, כאילו, של דוגמה. יש עוד קצת.
יש עוד, יופי. יש שתי אז הרמות. ככה, הספר, המקור, מה שנקרא, התחנה שממנה יצאתי לדרך, דון קיחוטה. הרומן הקלאסי של סרוונטס, לא פחות ולא יותר, מאוד מאוד אוהב אותו, מתחבר אליו, אבל גם שם שקראתי אותו, ממש כמו באודיסאה, התחלתי לשאול את עצמי שאלות, על מה זה? על מה זה? כאילו, זה ענק. מה, איך מצמצמים את זה, וגם מה זה בשבילי הדבר הזה? ראיתי שיש שם ככה, גיבור, בגיל, אני יודע בן כמה הוא, 50 נקרא לו, לא יודע. גיבור מבוגר, אדם מבוגר, שאין לו מה לאבד, יש לו כנראה כסף, יש לו ספרים בבית, הוא קורא רומנים, רומני אבירים, והוא מסתובב לו, וכיף לו. אין לו מה לאבד, אין לו משפחה, אין לו כלום. והוא יום אחד יוצא למסע אבירים כזה, פנימי, שיכול להיות שהוא השתגע, ועכשיו הוא חושב שהוא אביר באמת, ויכול להיות שפשוט החליט קצת לקייף בחיים, כאילו קצת, לא סטנדרטי טיפה, אבל לא מטורף בשום צורה, ויצא החוצה למסע הזה. והוא לוקח איתו טיפוס שכן יש לו מה לאבד, יש לו משפחה, יש לו אישה, יש לו ילדה, יש לו חמור, צעד שפנזה. מבטיח לו כל מיני הבטחות, תהיה מושל של אי, ותבוא איתי, בלבולי מוח. והם יוצאים לאן? לעשות מעשי אבירים. למה? כי הוא צריך להיות ראוי לדולסיניה, אהובתו. מי זאת, איפה היא? יש מקום שהיא גרה בו, היא באל טובוסו. אל טובוסו זה פה, זה כמו שאודיסאוס יכול לחזור מהר בספינה. אז הנה, גם דון גיחוטי יכול להגיע מהר לאל טובוסו, זה הנה, אוטוטו, זה כאן. חבר'ה, זה תלך, תתחתן איתה, לא יודע, תכיר אותה, תביא לה פרחים, מה אתה רוצה להביא לה? תתחיל איתה, קדימה, תקדם את היחסים. אבל דון גיחוטי לא. אני רוצה לנצח ענקים, להסתובב בעולם, ולאט לאט התחלתי לחשוב באמצע הספר, פשוט שני גברים, שנהנים בלבל את המוח על רומנטיקה ועל אהבה, ואף אחד מהם לא מתכוון, זאת אומרת, אחד כבר עזב את המשפחה שלו, אחד עוד לא יצר אותה אפילו. וכל מה שרוצים זה לשבת כזה באיזה בר, בר שנקרא לו למנשה, אוקיי? אבל הם יושבים שם, וכזה, hit me, תביא עוד, תמזוג עוד, תמזוג עוד, תמזוג עוד. אך, דולסיניה, כמה שיפה, ואיזה אישה מדהימה, ובאמת חלומית. אז תלך אליו, שנייה, שנייה. תן לנו עוד כוסית, חביבי. חצקל, תביא עוד אחד. ואז כאילו, לא, רגע, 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 מה בעצם קורה פה בכלל? וברור שהנושא של דון קיחוטי הוא חירות. זה אחד הנושאים המרכזיים ברומן הזה. חירות המחשבה, חירות משפחתית, חירות אישית, חירות הכל. זאת אומרת, לצאת החוצה ולהיות בחופש מוחלט. מהו חופש בכלל? חירות מנטלית. אז החלטתי לכתוב מחזה על שני אנשים מודרניים, אסירים מודרניים שנמצאים בכלא, זה המקום ההפוך מחירות. למרות שהם טוענים שדווקא הכלא הוא מקום החירות, כי אין שיחות ואין פגישות ואין ילדים ואין נשים ואין כלום, יושבים רק אני והחבר שלי. שני אסירים שיושבים פה, ואחד עובד בספרייה של הכלא, והוא מביא להם את דון קיחוטה, והם קוראים בו שוב ושוב באיזה להט, כמעט דתי כזה, כמו שסיימים את התנ״ך, שמחת תורה, והם מתחילים מההתחלה. ככה הם קוראים קיחוטה. והשני עובד במטבח, והוא מכין להם איל פלוטנט, קינוח צרפתי, אי צף. קינוח צרפתי כזה מחלבונים, חלבונים. משהו משונה, לא בטוח שהוא מאוד טעים, אבל מאוד יפה. והם יושבים וקוראים בזה. והבנתי שקיחוטה, בשבילי, זה סיפור על גורו של איש אחד, משיח של מאמין אחד. יש איש אחד שבא עם איזה סיפור, ואיש אחד שמאמין בו ודבק בו עד יום מותם. והאיש הדבק, כמו כל אדם דתי, עוזב את ביתו ועוזב את משפחתו, יוצא כאילו לתוך המסע הזה, אל האלוהים. והדולסינה הזאת היא מין שכינה שבכלל לא קיימת, אין אותה בכלל. זה רק איזו תקווה כזאת ארטילאית. ויום אחד, במחזה שלי, הם קוראים את זה בכלא, ומסביב יש עולם של כלא מאוד אכזרי כזה, אבל הם חיים את החיים הרומנטיים, וכל פעם שהם פותחים את הספר גם נפתח הקיר הרביעי, ויום אחד, הסנצ'ו שלו, הבחור הפשוט הזה מהמטבח, עוזב את הכלא, זאת אומרת, הוא משתחרר. והגיבור שלנו משתגע, באמת, ומתאשפז במחלקה בריאות הנפש, שמיועדת לאסירים מסוכנים, ואני רוצה להראות לכם את הסצנה שלו עם האחות. שהוא כמובן רואה בדולסיניה. אז זה דורון טבורי ונטשה מנור משחקים. ההצגה כבר ירדה, היא הייתה בגשר, אבל היא הצגה שמאוד מאוד אהבנו, והייתה יקרה לליבנו, רגע, אבל למה לא רואים שום דבר?
הנה אני, והנה זה, והנה זה. אוקיי, נהדר. אתם רואים את זה? רואים. כן. יופי, תודה. אז הנה אני שם את זה. את לא דומה לאחת שקוראת ספרים, אחרת הייתי ממליץ לך לקרוא את הספר עליי. תקרא עליך ספר. כן, דון קיחוטה. דון קיחוטה. לא שמעת על זה, אה? אם אנשים היו קוראים את דון קיחוטה במקום את ספרי הקודש, העולם היה מקום טוב יותר. התנ״ך, הברית החדשה והקוראן נשענים על הצלה משמיים. בספר עליי, אני מציל את עצמי. יפה מאוד, ידיים. ואיך אתה מציל את עצמך? אולי זה יעזור לנו. באמצעות האמונה. אבל אני לא מאמין באלוהים, אני מאמין באישה. היא דרך אגב מאוד דומה לה. תפסיק. זאת לא את. לא חושבת. קוראים לך דולסיניה במקרה? לא. ברור. מה? הזכרתי בסיפור מצחיק שקרה לבסיאל המורנה. טוב, קודם תרופות ואחר כך סיפור. סיפור ממש מצחיק. קודם תרופות, כך. כך. מה אתה עושה? מה אתה עושה? תקשיבי, ידיים קשורות, זה לא עוזר לסיפור, הכל מתרכז בפה, את רואה? מלא ריכוז. אני רואה. אפשר סיגריה? אסור. פתאום אני חושב שבן אדם זה בכלל פה. פה ומוח. תכרות לו את הרגליים, את הידיים, הוא עדיין בן אדם. אבל בלי מוח, מוח ופה. לסגור את הפה. לסגור את הפה ולבלוע. אמרתי לסגור את הפה. רצית לספר לי משהו מצחיק? הסתקרנת פתאום. זה בגלל שאת חדשה פה, נראה אותך עוד שבוע, שבועיים, אם עדיין תהיי איתי או שתנטשי כמו של סנצ'ו נטש. סנצ'ו נטש? נטש, נטש. בפרק השני או השלישי, רוב הספר זה בלעדיו. חזר לאשתו אחרי יומיים, הפחדן. לפי מה ששמעתי, ככה, בלי לקרוא. סנצ'ה מאוד נאמן לדון קיחוטה. הוא בוגד, מסריח, ומבחינתי שיקבל קבורת חמור. די, אני לא רוצה לחשוב עליו. הוא בכלל לא עניין פה. איפה הייתי? ניסיתי למצוא הרפתקה בשבילך. פתאום המוח שלי ריק לגמרי. זה נורא. אני נכנס למה נורא. בקיחוטה. אז הנה זה גם, זה משהו שיצא ממקום אחד והגיע למקום אחר, אבל כל הזמן שמר על הקשר לספר. זה כל הזמן נכנס ויוצא, ויוצא ונכנס מתוך הספר ואל הספר. כן, עוד שאלות ועוד דברים ככה לקראת זה. הנה מה כותב. האם אפשר לקרוא את המחזה הזה איפשהו? לא, הוא לא פורסם, אבל אני יכול לשלוח. יצירה מוזיקלית, כן, לא בתחרות הזאת, אבל באופן עקרוני, כן, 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 בדיוק, מטעם הפרויקט לא מקבלים יצירות מוזיקליות, באופן עקרוני, ברור. טוב, תבורי, שחקן אדיר, כן. סלמן רושדי כתב על סרוונטס, על דון קיחוטה כתבו מיליונים, מי לא כתב על קיחוטה, כן, מבורכס ועד וכולי, כן, פייר מנאר. וזה, אבל אז באמת זה חלק כן, בדיוק זה חלק מהכיף של קלאסיקה, כאילו שהמון אנשים מתייחסים אליה ואפשר למצוא המון התייחסויות. קרויצר באיזה הקשר של קיחוטה? לא פשוט קרויצר שיש יצירת ספרות בעקבות היצירה המוזיקלית. כן, כן, נכון, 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 כתב, כן, בעקבות המוזיקה, נכון. כן,
כן, אני בטוח שאם נעשה פה עכשיו, ככה, ניזכר, יעלו פה המון יצירות בעקבות יצירות, וחלקן יהיו ממש קלאסיות, כאילו, אדירות. זה ברור. זה חלק מהכיף, ולהרגיש ממשפחת הכותבים והכותבות. ונבלע פה איפשהו בשרשרת התגובות, אבל יש גם את התרגום של ביאליק אצלנו, לכיחותה. זה תרגום, באמת. כן. חגיגה שאין כדוגמתה. אפשר שאלה? כן. כשאני חושבת על אינטרטקסטואליות, אני תמיד חושבת על המקרה של נעמי שמר, ואני תמיד חושבת לעצמי, איזה חוסר הבנה של אנשים הייתה בתגובה הכל כך הרסנית שלהם כלפיה, ואני גם שואלת, האם במקרה שלה, האינטרטקסטואליות צריכה להיות מודעת לעצמה, והיא הופכת את הדבר הזה ללגיטימי, או במקרה הזה, כשהיא ניסתה להסביר שהיא לא הייתה מודעת לדבר, היא פשוט שמעה משהו והיא שיפצה את זה, ואז אחר כך היה את העליהום. אז כל פעם שאני חושבת על המקרה הזה, אז אני חושבת שאנשים לא הבינו את משמעות הפעולה התרבותית הזאת. אתה חושב כך? כן, יכול להיות, בהחלט. זה באמת האפקט של מה שעושה האינטרטקסטואליות, תלוי במאזין, מאזינה, במי שמקבל את זה. אני חושב שמה שחשוב זה השיחה, הדיאלוג. אנחנו בזמן נטול דיאלוגים, ויש פה הזמנה לדיאלוג שהיא פשוט משמעותית. וזה העניין, זה האסנס של הדבר הזה, לטייל בתוך המקומות האלה. שביאליק תרגם נהדר לא רק את היצירה של סרוונטס, אלא עיבוד רוסי מקוצר. ברור, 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 ברור. כמובן שהתרגום של ביאליק הוא לפגוש את ביאליק יותר מאת סרוונטס, אבל זה כל הכיף, אגב. זה בדיוק מה שכיף בזה. לראות איך הוא מכניס פנימה את המדרשים והכל, זה חגיגה עצומה, שהיא לא לקרוא את דון קיחוטה, לקרוא יצירה בעקבות דון קיחוטה כמעט, ממש ברמה הזאת. הרבה שנים זה היה דון קישוט בישראל, לא היה משהו אחר. נכון מאוד, ולכן כמה חשוב שיש באמת. נכון, וכמה חשוב שיש את היצירה האמיתית, כמו שצריך, כן, עד שיום יבוא, ומישהו אחר יתרגם את זה יותר מדויק, ואני אגיד, זה לא היה מדויק. להניח שגם הוא תרגם את זה מתרגום, בטח לא ידע שפת המקור. ביאליק, כן, ברור, ברור. זה מסורת ארוכה של רוסים שתרגמו מכל מיני שפות שהם ידעו. כל מיני, למשל, רוב הרוסים הכירו את שייקספיר מפסטרנק בכלל, לא היה למושג מה שייקספיר כתב שם. וגם אני יצא לי לתרגם יצירות שתורגמו כבר פעם, למשל, אגב, בפו הדוב שתרגמתי אז בתרגום הראשון של המדהים, המרהיב, הגאוני ממש, של דלת שפירה ורה ישראלית עם השירים שאלתרמן תרגם, השירים שאלתרמן תרגם, אין לנו, אלכסנדר מילן לא חשד שהם קיימים בפו הדוב, בטח לא בצורה הזאת. אבל הם שירים מדהימים, כי כתב אותם אלתרמן. אז איזה כיף לקרוא אותם. כן. כן, כן, סליחה. הבנתי את הדיון. מה עוד, אולי לסיום, כאילו, זה שאלות שמשמעותיות בשבילכם עכשיו לקראת הכתיבה, או לקראת החיפוש של היצירה שאתם מחפשים, או... כן, שאלה טכנית, מאוד, מאוד פשוטה, אבל היא חייבת להישאל, איך הקוראים ידעו שאני צריכה להזכיר את זה בצורה מפורשת, או שבגלל עושרם התרבותי הם יבינו את זה? איך זה יתבצע? אז אני אענה על זה בקצרה, כי זה טכני יותר באמת בטופס ההגשה, אתם כן צריכים לכתוב לאיזו יצירה אתם מתייחסים. שופטים כמובן מקבלים את היצירות בעילום שם, אבל הם כן יקבלו גם את היצירה שאליה את מתייחסת, כך שהיא לא צריכה להיות מוזכרת באופן מפורש ביצירה. אוקיי, תודה. דיון מצחיק על סמטנה בינתיים. כן. אני רוצה רק להגיד משהו קצת, אני חוזר להתחלה, לניסיון שהיה לי עכשיו עם אלזה מורנטה. בהתחלה באמת הרגשתי שזה לא הולך לקרות, זאת אומרת, זה בקשה מאוד טכנית, אין לי זמן, זה נורא מדויק, יצירה ספציפית של סופרת ספציפית, כאילו, לא יודע אם יש לי כוח לזה.
ואז שוב דמיינתי לעצמי שהזמינו אותי לפגוש. אנחנו באיזה, אני לא יכול שלא לחבר את זה לזמן שאנחנו חיים בו. כאילו אנחנו מנסים לייצר כבר יותר משנה, לפני המלחמה, כן? דיברנו על השבטים השונים ועל הקושי הזה בגשרים, לא מצליחים לייצר גשרים, לא מצליחים להתחבר, לא מתחברים, שום דבר לא מתחבר, אף אחד לא מתחבר לאף אחד. והחיבור הזה שאפשר לייצר עם איזה סופר מטה או סופרת מטה שמחכים לנו שם, יכול להביא לחיים שלנו המון נסת וביטחון באופן מעניין. זאת אומרת, אני מצאתי באלזה מורנטה הזאת עכשיו, שבאה כאילו לדבר איתי קצת, ממש איזו נינוחות כזאת. איזה מה? כיף. ולדבר עם מישהו אחד, כאילו, יצירה ספציפית. כן, מישהו פתח את ה... עינת לדעתי, אנחנו נעשה לה... אז תראו את זה כהזמנה לדיאלוג, פשוט כאיזו הושטת יד כזאת. זה מה שכיף בזה, וגם... זה כאילו שמע מוגזם נורא, אבל כאיזה חיזוקית, כמו איזה ויטמין כזה, צריך להתחזק, שלא להצטנן ולא לחלוט, אז חיזוק הזהות, חיזוקית לזהות, וזה ממש לא משנה מאיזה דעה פוליטית אתם נמצאים, ואיפה אתם גרים, ומה אתם חושבים, גם אלה צריכים חיזוקית, וגם אלה צריכים חיזוקית, בכל מיני צורות, כדי איזשהו להרגיש איזה היגיון, לקבל איזה היגיון באבסורד הזה שקורה לנו, האבסורד הטרגי והמפחיד הזה. כן, יש פה שאלה בשבילך, אפרת? כן, אני אגיד, חגית, שאנחנו כמובן התלבטנו הרבה, איזו תחרות זאת תהיה, והאם נגביל אותה לסוגה מסוימת, והאם נגביל אותה רק ליצירות מסוימות מתוך המאגר, ובסופו של דבר הלכנו על האפשרות הקצת פרועה, אבל בעינינו כזו שמזמינה הרבה הפתעות, או לפחות יש לה פוטנציאל להפתיע, שהיא ברוח הפרויקט, שהוא בפני עצמו מכיל את כל הסוגות, ויש בו תקופות שונות ויוצרים שונים, ולכן החלטנו לאפשר לשלוח גם שירה וגם פרוזה וגם מסות וכולי. צודקת, זה יהיה אתגר לשופטים, ובסופו של דבר הם יעמדו, הם ייבחנו על פי מבחן האיכות, אני חושבת. כלומר, פשוט יצירות טובות שעשו איזה מעשה מעניין, שיש להם אמירה מעניינת, ואז לצורך העניין יכולה להיות יצירה קצרה, קצרצרה, ומאוד, זאת אומרת, אנחנו מגבילים את מספר המילים, אבל באמת יהיה על טיב היצירות. אולי גם אסף פה, אולי את רוצה גם להגיד על זה איזה מילה. אני אוסיף את הרכיב הפרוזאי כדי להציע פרס משמעותי, היינו חייבים לעשות קטגוריה אחת. אם היינו עושים, רגע, יש מי שיזכה בשירה ויש מי שיזכה בפרוזה וכולי, התקציב הצנוע שלנו לא היה מספיק כדי לתת פרסים משמעותיים בכל קטגוריה. זאת התשובה. תודה רבה לשניכם. שזאת הזדמנות נהדרת, ותחרויות כאלה הולידו בזמנו, אני יודע, מחזות של אריסטופנס, או כל מיני דברים אחרים, וזה פשוט, עוד פעם, תירוץ לכתוב, שכולנו זקוקים לו קצת, וזה הזמנה למשחק, משחק כזה, שמתוך המשחק הזה יכול לצאת משהו מאוד מאוד רציני ואמיתי וטוב. וזה יוליסס קטן. הכרת את אריסטופנס, זה נכון שממש משחר הספרות הקלאסית היו תחרויות, תחרויות דרמה. אני אזכיר עוד דוגמה מיותר קרובה אלינו, וזה פסטיבלי הזמר העברי. מי שזוכר, היום הרבה ממה שאנחנו מחשיבים נכסי צאן ברזל של הזמר העברי שגדלנו עליו, נכתבו בהזמנה, נכתבו לשם תחרות, עם כל מיני הרכבים שנבנו לצורך העניין, ובאמת, מהיצירות הענקיות שיש ביצירה הישראלית, היו תוצאה של תחרות. והיו כמובן גם דברים שנשכחו בצדק, זה בסדר. אבל אני רק מחזק את דבריו של רועי, תקיימו מפגש עם כמעט 50 אלף היצירות שבמאגר, ותמצאו. לכולם יש שם משהו, יותר ממשהו אחד. יפה, אני מאחל לכם חופש גדול בתוך המגבלות,
אני מאמין שהחופש הגדול נמצא בתוך המגבלות, מניסיון בכל אופן אישי שלי. אני מודה לכם שהזמנתם אותי. תודה שהשתתפתם ושאלתם שאלות מעניינות, ובהצלחה בהכל. תודה רבה. בשם הפרויקט וגם בשם הקבוצה, אני רוצה להודות לך, רועי, על השיחה המעוררת הזו, על שלל הדוגמאות הנפלאות והמעניין. ותודה שהתארת לבקשתנו. תודה רבה, תודה לכם. ניפגש בספרים.